ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. ערב טוב לקהל. האמת שלא באתי לשאול, רציתי רק להגיד לכבוד הרב, קודם כל יישר כוח על ההרצאה, ותודה רבה על כל מה שהרב עושה למען עם ישראל. זה לא מובן מאליו, פשוט זה, יש לנו מזל, ומי ש... מחילה, אני קצת מתרגש, אבל מי שיעקב אחרי הרב, אני נכנסתי לקהילה לפני כ3 שנים, ומי שיעקב אחרי הרב בלי נגיעה אישית אלא נטו כדי לעשות את רצון השם ולראות כאילו באמת מהי האמת על פי התורה, זה מה שאני עשיתי. שמעתי, אני לא יודע אם יש רב בארץ שלא שמעתי, ופשוט חיפשתי את האמת, ושנחשפתי לרב דאגו להסתיר ממני טוב את דעת הרב, וברגע שנחשפתי אז הלכנו על זה בכל הכוח, אני, אשתי, המשפחה, ההורים שלי, יש לנו קהילה, אני באתי מהפולה לפה, וברוך השם, זה לא מובן מאליו. תודה רבה על כל מה שהרב עושה למעלינו, זה יש לנו פשוט זכות, יש לנו פה נס גדול, לא מובן מאליו. רב שידאג שאתה תאכל כשר, שאתה לא תיכשל, שלא תגיע לבית דין של מעלה ופתאום תראה את עצמך איפה הייתי, אז לא מובן מאליו. תודה רבה לרב, אנחנו מאחוריך, אוהבים אותך ורוצים ש... וממשיכים כמובן את הדרך שלך, את ה... כמה שיותר לזכות הרבים ולהשפיע, וברוך השם קהילה, תודה לאל, גודלת, ורצון שנזכה לגאל. ואם אפשר הרב, רק מחילה ברכה לרפואה לאשתי ולאמא. שמות? בת אל שירה בת רוזי ושולמית בת דבורה מרים, יזכו לרפואה שלמה מהרב. אמן. תודה רבה הרב, יישר כוח. יש שם בחור, בו בחורה, אני לא רואה בדיוק עם המסכה. תן לו. תן לו, תן לה, אני לא יודע מה זה. כן. שם. נראה נראית עם הדרך. מה יהיה? רק רגע. כן, תרחוק מדי. קודם כל, הרב אמרה נהייתי מהדרשה, לאחרונה אני התחלתי להתחזק יותר, אבל עדיין יש שאלה אחת שנורא מציקה לי, וזה מה שמאוד נהיה לי בעצם לראות את השיער ולהשאיר רק פעות. תוריד את המיקרופון שאני אשמע, אני אבין מה אתה אומר. כן, אני אחזור. אז לאחרונה אני התחלתי להתחזק יותר, ועדיין יש שאלה אחת שנורא מציקה לי ומונעת ממני ללכת על זה עד הסוף. אז בעצם, על בשביל מה אנחנו מקיימים מצוות? לכאורה על מנת לקבל שכר, ואנחנו לא עושים עבירות בשביל להתרחק מעונש. עכשיו, זה נשמע לי תכלס מעשה נורא אגואיסטי בעצם, שאדם דואג לעצמו. הוא רוצה, לא רוצה ללכת לגיהנום, רוצה גן עדן. ובעצם לכאורה אתאיסטים כאילו שסתם הם עושים מעשים טובים, אז הם בעצם הצדיקים האמיתיים, כי הם אלה שעושים מעשים טובים שלא על מנת לקבל שכר. וזה מה שזו שאלה שנורא מטרידה אותי. אוקיי. יש חוקים בישראל, נכון? בכל מדינה. אז צריך להיות אתאיסט, לא לשמור את החוקים, רק לעשות דברים טובים. ואז מה יקרה? כל עבירה שתעשה, תענש, תיכנס, תיאסר. ואם תעשה גם איזה דברים טובים, גם לא יגידו לך יישר כוח כלום. כל הכבוד שעשית, אבל זה לא מעניין אף אחד. עכשיו, למה אנשים שומרים חוק, אתה חושב? בגלל אותם סיבות שאמרת, אגואיסטים, ככה אתה קורא להם, אגואיסטים. הם לא רוצים לאסר ולא רוצים לשלם כנס ולא רוצים כלום. אז זה נקרא אצלך אגואיסטים. אבל אם יבוא אחד ויגיד לשוטר, מה אכפת לך אם אני נוסע באדום, זה ענייני, זה הכל, תשמע, עזוב, אני אתאיסט, לא מאמין בחוקים שלכם, אתם קבוצה של אנשים שמשנים כל פעם את החוקים, תחלפת ממשלה, זה מוריד את זה, זה מבטל את זה, אז מה אני צריך את השטויות שלכם? מה, אני, בגלל שאתם מדברים אני צריך? אני עושה חסדים, אני עושה לאנשים, אני מלטף כלבים, אני עושה הרבה דברים טובים, מה אתה רוצה ממני? אז זה מקובל עליך שבן אדם מתנהג ככה בכל מדינה ומדינה, ויחתימו אותך המחוקקים והשופטים שהשיטה הזאת היא הגיונית או לא? השיטה אולי לא, אבל האדם שמקיים את החוק, אפילו אם לא מענישים אותו, אז הוא בעצם בדרגה יותר גבוהה. רגע, אז אתה אומר לקיים את החוק, אוקיי? זה בדיוק מה שצריך, אתה קלעת בול. אנחנו מקיימים את החוקים לא בגלל השכר והעונש, לא,
זה טעות. כתוב, אנטיגנוס איש סוחו. מה הוא היה אומר? שלום, אתה קבל פרט. בדיוק, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות. אבל מה? התורה מרתיעה אותנו, אומר, תשמעו, אם תעברו על הדברים שאני אומר, אז תדעו לכם שיש על זה עונש, כמו שהחוק אומר, אם אתה תסע באדום, אתה לא יודע מה זה, כי יכול להיות שתעבור ולא יקרה כלום, יכול להיות שתהיה תאונה, לא רק אתה תפגע, אלא תפגע באחרים. אני לא מרשה, אומר הקדוש ברוך הוא, שתעשו עבירות, כי אני יודע מה הנזק שהעבירות עושות. אני בראתי את העולם בסדר מסוים. עבירה גורמת נזק לא רק לאדם עצמו, אלא גם לעולם. אפילו אם אתה בחדרי חדרים תעשה עבירה לבד, אתה גורם נזק לכל העולם. חוץ מתומעה שאדם מפיץ על העולם, ועוד דברים ודברים שהקדוש ברוך הוא החליט שככה העולם מתנהג. האמת שבדיוק כמו שאמרת, ככה צריך להיות, שכולם עושים בלי אגואיזם. לכן אמרתי קודם את הדוגמה, אם אתה עושה את זה ללא שום מטרה, ללא שום נגיעה, שפסק הרמב״ם, ואתה עושה מצווה לשמה, רק לשם המצווה, לא בגלל העונש ולא בגלל השכר, אתה בן העולם הבא. זה הדרגה הגבוהה, צדקת. תן לו, תן לו. הרב, רציתי לשאול בעצם, מה קורה עם הפלאפונים שלך? מה יהיה? אז אדם לא מאמין שהוא יקבל עונש, ובמקרה מה יהיה עם המיקרופונים שלך? כל פעם זה קורה, כל הרצאה. ובכל מקרה הוא מקיים מעשים טובים ונותן צדקה ו... מי? אדם גוי... לא, אני אסביר לך עוד משהו. אתאיסט שמקיים אפילו את כל המצוות כולם, מתוך הכרה שכלית, לא בגלל שהשם ציווה, הוא לא קיים שום מצווה, אין מצווה פה, הוא לא קיים כלום. למה? מצווה זה כשיש מצווה. אם אין מצווה, אין מצווה. השם מצווה נובע מציווי. ציווי זה מישהו ציווה. לכן הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אמר דברים תמוהים לכאורה. אם אתה מכנס את כל העולם שישמעו את עשרת הדיברות, מה הולכים להגיד? לא תרצח, לא תגנוב. זה דברים שכליים שכל אחד מבין. אם אני ארצח, הוא ירצח, אז כולם ירצחו את כולם. אז ודאי שלא תרצח, לא צריך לבזבז דיברה על זה. על לא תגנוב לא צריך לבזבז דיברה. אז למה השם אומר את זה כן בעשרת הדיברות? כי הוא אומר לך, תקשיב טוב, גם מה שאתה מבין בשכל, שלא צריך לרצוח ולא צריך לגנוב, לא תעשה את זה בגלל שאתה מבין, בגלל שאני מצווה. לכן אני גם מצווה עליך, לא תוסיף ולא תגרע, אני גם לא רוצה טובות ממך. אל תוסיף לי עוד מצוות, תקיים רק מה שאני אומר לך. לא תוסיף ולא תגרע, זה נקרא מצווה וציווי, וזה המטרה. אז לכן אתה צריך להבין שאם תעשה אפילו הרבה מצוות טובות, לדוגמה, כתוב בהלכה שמצוות צריכות כוונה. זה אומר שזה לא מספיק שאני עושה את מעשה המצווה, זה אומר שאני גם צריך להתכוון שאני עושה מצווה של המצווה. אז עכשיו שאני רוצה לתת לבן אדם איזה דבר שזה מצווה, אני צריך להתכוון שאני עושה, דוגמה, אני הולך לעשות חסד עם בני הבית, להוריד את הזבל. זה נקרא מצוות חסד. אז אני מתכוון שאני מכוון לעשות מצוות חסד. עכשיו קיימתי מצווה. אם הורדתי רק את הזבל בגלל שהאישה אמרה, אז לא קיימתי שום מצווה. פשוט עשיתי מה שהיא אמרה. היא אמרה תוריד את הזבל, הורדתי את הזבל. מה זה קשור למצווה? היא ציוותה עליי. לא, אני לא עושה בגלל שאת אמרת, בגלל שאני מכוון לקיים מצוות הבורא לעשות חסד עם בני הבית, וזה חסד להוריד את הזבל. הבנת איך זה עובד? הבנתי הרב, אבל אני אשאל עוד שאלה אחת קדימה. כאילו לפני זה הרב אמר שכאילו המטרה של המצוות זה, יש להם מטרה בעצם, יש טעמים במצוות, אנחנו עושים, נותנים צדקה כי זה טוב לתת צדקה, ויש עונש בשכר כדי שאנשים באמת יעשו את זה, ואז בעצם יש משמעות למעשה לא כי הוא מצווה אלא בגלל התוצאה שלו, והכוונה בכלל לא רלוונטית. לא אמרנו שאפילו התוצאה לא תתקיים אתה יכול לקבל שכר.
זאת אומרת, הבורא ביקש ממך שתעשה את המצווה, התכוונת לעשות את המצווה ולא הצלחת לבצע, בשמיים נחשב שעשית. זה כמובן, אבל השאלה שלי היא למה הבורא מבטיח שכר? לפני זה הרב אמר שזה בשביל אתה, שיעשו לא, את המצווה. לא, לא הבנת, מה אתה רוצה שהוא יגיד לאנשים, תקיימו את מה שאני אומר בלי לקבל שכר, אין עונש ואין שכר. מה ידרבן את הבן אדם לעשות? מה יחייב אותו לעשות? וכן הלאה. אני מסכים הרב, זה הדרך לדרבן אנשים, אבל כשמדרבנים אנשים זה לקראת מטרה כלשהי, אני רוצה לדרבן אנשים שיתנו צדקה, כי זה טוב לתת צדקה, אני רוצה חברה שנותנים בצדקה. אז הוא אמר במפורש, הוא אמר, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, אני אומר נכון. לך, מה טוב לך? אז זה בטוח, אבל כאילו המטרה של המצווה היא בעצם שאנשים ייתנו צדקה, והשכר זה בשביל לדרבן אנשים לתת צדקה, לפי מה שהבנתי. בשביל מה אתה חושב נותנים צדקה? בשביל שיהיה לנו חברה שעניים בה מסתדרים, ואנחנו נדאג ל... לא, זה לא המטרה של המצווה. המטרה של המצווה זה אנטונינוס שאל את רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, למה הוא לא מפרנס אותם? אתה זוכר מה הוא ענה? זוכר. מה הוא אמר? כדי שישראל יזדקו על ידי, שהם ייתנו להם צדקה וכמו מצוות. לא, כמעט קלעת. בשביל שננצל בהם מגיהנום. שמעת? בוראים עניים, בשביל שאנחנו ננצל בהם על ידי הצדקה מגיהנום, וצדקה תציל ממוות. זאת אומרת, זה מציל אותי. אז הרב, אז למה לכאורה כאילו הטעם, זה נשמע נורא הגיוני לתת צדקה גם בלי הטעם של להינצל מגיהנום. נכון, מגיינו. לכן הוא אומר, זה לא בגלל זה. כן, אז לא... אם הטעם הוא בכלל לא זה, כי אם לא, הוא לא אז היה... למה המצווה היא כל כך הגיונית? זה יכול להיות באותה מידה לעשות כל מיני דברים לא הגיוניים. אני אסביר לך למה. הבורא כשברא אותנו, אמרנו שברא אותנו בצלם אלוקים, אז להיות הכי דומים לו, בצלם אלוקים. ואמרנו פה שהאדם הראשון היה הכי דומה לו, ועד שטעו בו המלאכים. אז להיות הכי דומים לו מה זה? כמו שהוא ברא עולם חסד, הוא לא חייב, לא היה אף אחד שהוא יהיה חייב לו משהו. והוא החליט לברוא ברואים בשביל להטיב להם. הוא רוצה שגם אנחנו נהיה כדוגמתו, עולם חסד ייבנה, שגם אנחנו נהיה נותנים ולא נוטלים. שזה המטרה, להיות נותן, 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 נותן. אין שום מצווה בתורה בשבילך. כל המצוות לאחרים. נתון תיתן, פתוח תפתח, ענק תעניק. כל המצוות. כמו הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו שאני נותן צדקה, מה אני? אני זן ומפרנס את השני, נכון? מה עושה הקדוש ברוך הוא? זן ומפרנס את כל הברואים. עכשיו אני דומה לו. זה אלי וענווהו. מה זה וענווהו? ואני הוא. אני צריך להיות דומה לו. מה הוא רחום? אף אני רחום. מה הוא חנון? אף אני. מה הוא גומל חסדים? אף אני. זה מה שהוא רוצה שנעשה, שנהיה הכי דומים לו. והמצוות הם עושות אותנו הכי דומים לו. יש לי שתי שאלות, אז כאילו בהמשך. אז חלק מהמצוות לכאורה לא כל כך, כאילו מה ביניהן ובין המידות של הקדוש ברוך הוא? מה? יש מצוות שהן לכאורה לא כל כך, כאילו מה הקשר ביניהן לבין המידות של הקדוש ברוך הוא? אתה אומר טוב, לכאורה, כי אתה לא מבין את טעמי המצוות. לכן התורה לא גילתה את טעמי המצוות. כי אין להם טעם אחד. אנחנו מנסים לחפש טעמים שיתאימו לנו, שיהיה קל לנו להבין, כי בן אדם בדרך כלל רוצה שיתיישב דבר בדעתו, כמו שאתה מנסה עכשיו שיתיישבו דברים בדעתך. אבל הקדוש ברוך הוא לא גילה טעמי המצוות, הוא גילה טעמים של שלוש מצוות, ונכשל בהם החכם מכל אדם, שלמה המלך. בכל מצווה שהוא ציווה אותו, הוא נכשל. הוא טעה עם כל החוכמה, כי למה? הוא הלך אחרי הטעם. הוא אמר לא ירבה ולא יסור לבבו, והוא הרבה ויתו את לבבו. אז זאת אומרת, אם מגלים את הטעמים, זה גורם רק בלגן. אז הוא לא גילה. אז הטעמים, אפילו מתפרש אותם, מנסה להבין אותם, לא תבין מאומה. סוד הטעמי המצוות הוא כמוס מאיתנו. רק אנחנו וחכמים, לא אנחנו, החכמים, הם מנסים לתת לנו טעם, כמו שאומרים שיהיה לך טעם.
שיהיה טעם לדבר, אבל לא בשביל שזה הסוד של הדבר והכל. מי שלומד דברים יותר גבוהים בקבלה וכו', הוא יודע זה בכלל תלוי בהשתלשלות העולמות ואיך דברים עובדים, זה רמות אחרות לגמרי לגמרי לגמרי. כן. הרמח"ל לא אומר שהחסידות האמיתית זה שאדם הולך על פי הטעמים האמיתיים של המצוות וממשיך הלאה. אני לא מבין איך זה מסתדר. הם טעמים אמיתיים, אם אתה יודע. אתה יודע את הטעמים האמיתיים. הרמח"ל ידע כנראה. הוא ידע לא את כולם. הוא ידע כמה דברים בקבלה, אבל שאר הדברים אף אחד לא יודע. לא נתגלו טעמי המצוות לאף אחד. אוקיי. וחלק ג' במורה נבוכים, המונה הרבה מאוד טעמים למצוות, לכל המצוות בעצם. אמרתי לסבר את האוזן, אמרתי שהחכמים השתדלו לתת טעמים בשביל לסבר את האוזן. לנו קשה לקיים דברים בלי טעמים. לכן אתה עומד פה ושואל את השאלות, כי אתה מחפש טעם והיגיון לדברים שאתה שואל. בדיוק מאותה סיבה השתדלו לתת טעמים. שלא אנשים כמוך לא יתקרבו לדת, כי הוא לא מבין, הוא אומר זה לא הגיוני, כי הוא חושב שהוא הכי פיקח בעולם, יש לו את השכל ממש כמו האלוקים. אז לכן הוא צריך לשאול שאלות, ואם הוא לא מקבל תשובות, אז הוא חושב שזהו, אני פטור, כל זמן שלא ענו לי, אני פטור, עד שענו לי. אם ככה, אז למה בכלל לא נותנים טעמים? הרי אני, ילד קטן שואל אותי, אם הוא אומר שהוא רוצה לאכול גלידה, אז אני אתן לו איזה טעם, סבא אומר שלא, או משהו כזה, כי אני אתן לו טעם גרוע, אז הוא בשלום מסוים יגדל, ויבין שהטעם שלי גרוע. ויתחיל לאכול גלידה. בסדר, אז למה נותנים טעמים גרועים למצוות? הוא יבין שענו לו בתור ילד, ובשביל ילד זה מספיק, כי אי אפשר להסביר לילד כל דבר. לכן אמר גם הרמב״ם בדיוק את מה שאמרת. כשאדם ילד מפתים אותו בסוכריות ובשוקולדים, הוא גודל, קונים לו אופניים, אני לא אומר אופניים, אבל סתם דוגמה, אופניים, קורקינט. אחר כך הוא גודל, הוא מדבר על מכונית ודברים. ואז כל פעם אתה מבין, משכנעים אותו בדברים, עד שיעמוד על האמת, בגלל שהיא האמת, בלי שום ממתקים, כמו שאומרים. אבל מה לעשות שבני אדם, הם בצורה כזאת שאפשר לפתות אותם כדי להביא אותם. הנה, אתה רואה, עם צ'ון תעשו זריקות בבני ברק. הבנת? עם 5 שקל, כמו שאומרים, נתנו להם זריקת מוות. אנשים טיפשים, ככה מפתים אותם. תהיה בריא. אתה היית בישיבה פעם, לא? מעט. פעם, ונהיית אתאיסט. בגלל השאלות. אותה מה? בגלל השאלות. הנה, קיבלת כמה תשובות ותמשיך לשאול, זה טוב, ותגיע למסקנה. דע לך, גם אם לא תדע, גם אם לא תדע, אז תדע בסוף, ובסוף זה יהיה כבר מאוחר. אתה לא יותר חכם מהרמב״ם, ולא מרש"י, ולא מרבי שמעון בר יוחאי, ולא רבי מאיר בעל הנס, והם שאלו את כל השאלות שלך ושלי ושל כולם. הם שאלו ועמדו על כל היקף התורה, עם כל טעמיה, סודותיה, חוקותיה, ולא אחד מיליארדים יהודים שאלו ושואלים כל יום. תיכנס לבית מדרש, אתה יודע, עוד פעם בגמרא ועוד סוגיה ועוד סברה ועוד זה ועוד זה ועוד, וכל הזמן מנסים לברר ולברר ולברר, והם לא נשארו אתאיסטים, והם ידעו יותר מכולנו, וזה הספיק להם מה שהם ידעו בשביל להיות בטוחים ב-100% שזו דרך האמת. אז אני חושב שאפשר לסמוך על מיליארד חכמים יהודים שהיו בעולם, בעם החכם והנבון הזה, ושמעריצים אותנו אומות העולם, שיש לנו את הבייבל בתורה, ואפילו עתיקו אותנו בזיוף, קראו זה תורה חדשה, הברית החדשה, וקראו זה קוראן על שם המקרא, וזייפנים באו כי הבינו שבלי כלום מה אתם שווים? אתם חמורים? אתה מבין? אז הם ניסו לעשות זה משהו מעודן שיתאים להם, שלא יחייב אותם יותר מדי, וזה הספיק להם, הבנת? מספיק שהם צועקים אללה אכבר כמה פעמים, ויכולים להתפוצץ כבר עם הטילים והכל בסדר. אוקיי, דרך צלחה. אבא, אומרים לי פה להוריד את הקוקו. אם אתה רוצה, יש לי מספריים חדות. הרב, אבל תשאיר לי פאות גדולות, כן? כן, ישר אני משאיר.
תשאיר פעות בצד. תשאיר פעות בצד. סתובב, סתובב. רד, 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 רד. כן, הנה, רגע, חכה. שנייה, שנייה, ברסלב נעשה. תחזיק את זה. תחזיק. עוד אתה רוצה? עוד, הוא רוצה עוד. כך, תחזיק. תוריד את הראש. תוריד את הראש. תסתובב קצת שני. תחזיק. יאללה מספיק, תלך מחר לספר. יש לך כבר? ניקח כיפה, עשה ברכה שהחיינו. שהחיינו שלושת השבועות. על זה, אין בעיה עם זה. לא, בסדר, אני אסרב לתלית. לא, הרב תחילת, אני. אחר כך תשים תחילת. שים עליך, נו. לא, הרב, לא, שחיינו שלושת השבועות, לא... אל תפחד עליי, כתוב שבחזרה בתשובה שמים עם ברכה, אל תדאג. אבל טוב, אבל אני לא רוצה מחלות על ה... צריך ברכות להקל. ראה, מחמיר. אין בעיה, שים בלי ברכה. אבל בלילה. תהיה בריא, בהצלחה. תודה רבה. תהיה בריא, בהצלחה. כל טוב. כן, שאלה נוספת. אתה רוצה את זה? קח את זה, תשמור בסקית. תשמור בסקית, תראה לאישה. טוב, ערב טוב לך, כבוד הרב, אשרינו שזכינו להיות בשיעור שלך. שמי דניאל שלמה, אני יצא לי כבר כמה פעמים לדבר איתך, לראות אותך. הרב, אני עברתי לצפת, ואני מאז שגיליתי שאין כשרות ואי אפשר לסמוך, ואין על מי לסמוך, מבחינת הכשרות, מבחינת הבשר והעופות, אז אנחנו לא אוכלים בשר, נמנעים מלאכול בשר. אבל לפעמים בשבת בא לך ובחגים בא לך, ואמרנו אולי מתי תפתח סניף פה בצפת. יש בטבריה של פה בשר קרוב. איפה אצל שלך פה בטבריה? כן, לא שלי, אבל אוקיי. מישהו פתח מת... אוקיי, אז יש איפה לקנות בשר. יש אוקיי, ורציתי בהזדמנות הזאת להגיד לך תודה רבה על כל מה שאתה עושה, ברוך השם, למען עם ישראל. אפשר לראות את ה... דברי אמת ניכרים בשתי דברים, אני אומר, בדור שכולו שקר, אפשר לזהות את האדם האמת, זה שהוא מבוזה הכי הרבה. זה שמבוזה הכי הרבה בכל הרבנות ובכל זה, זה איש אמת בשבילי, ואני רציתי להגיד לך תודה רבה על זה. תהיה בריא, תודה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי מספר שאלות, אני לא אאריך יותר מדי ב... במילים. שאלה ראשונה, לפני מספר שבועות הייתי בחנות של קהילות פס בבני ברק עם אשתי. אשתי ראתה אישה שלובשת איזשהו לבוש שנראה מאוד דומה ללבוש של גויים, השם ישמור, של ערבים. זה בסגנון טליבני. רציתי לדעת אם הדבר הזה הוא מותר לאישה יהודיה ללבוש או שזה מנהגי גויים. אישה צריכה צניעות, ואם היא מכסה את עצמה בשביל שהיא לא תראה לא צנועה, זה בסדר. אם היא מגזימה, זה מושך תשומת לב הפוכה, שאנשים מסתכלים עליה כמוזרה וכמושכת תשומת לב, אז צריך לדעת מה האיזון. ואם היא מכסה את הפנים בדומה לערביות ממש, אז כמובן שהיא לא עושה כראוי. הבנתי, תודה. עוד דבר, לפני כשנה, אולי אפילו קצת יותר, היינו בהרצאה שלך בבני ברק, ממש כשהתחילה הקורונה,
וביקשתי ממך ברכה לזרע קודש בר קיימא. ביקשת ממני ומאשתי לקחת 3 חודשים לימוד, אני שעתיים בתענית והיא חצי שעה שערי תשובה של רבנו ינאי, אפילו הבאת לספר. מספר פעמים בדרך נקטע לנו הלימוד. לפני שבוע סיימנו את הלימוד, ורציתי אם אפשר בבקשה מכבוד הרב שיברך אותנו שבמהרה נזכה. מה השמות? אשר בן רוזה. אשר בן רוזה. ולאשתי קוראים אדווה, ז'נט אדווה בת מזל. ז'נט אדווה בת מזל. השם יזכה אתכם בזכות הלימודים לזרע חי וקיים מהרה. אמן. תודה רבה כבוד הרב. עוד נושא אחד. באותו יום שסיימנו את הלימוד התבשרנו בבשורה קשה. אבא של אשתי חולה בסרטן. באותו יום הוא קיבל את התשובות של הבדיקות שהוא עושה כבר מספר שבועות. פניתי לקהילות פז, ענתה לי בחורה, אני לא זוכר את השם שלה. לא משנה, כן. הפניתי שאלה אליך לרב, ויום למחרת היא חזרה אליי ואמרה שאנחנו צריכים לארגן הרצאה ושניקח עלינו תענית 40 יום. עכשיו, יש את אשתי ויש לה עוד 2 אחים. אני לא יודע, כששאלתי את השאלה, אם היא הבינה אותי נכון אותה אחת, כי אני לא רוצה חלילה שאני אחייב אותם לקחת משהו שהם לא יכולים לעמוד בו. רציתי לדעת אם יש עוד אופציה, כמו שעתיים לימוד, כמו שנתת לנו. לא, זאת האופציה. היחידה. כן. הבנתי. טוב, אז יעשו והשם יעזור. בעזרת השם, אם אפשר, בבקשה כבוד הרב שתברך אותו שיזכה במהרה שאנחנו נעשה את זה, ושהוא יזכה לרפואה שלמה, שכל הקהל יענה אמן חזק ושנשמע רק בשורות טובות. מה שמו? עוזיאל. עוזיאל בן צביה. צביה. השם יזכה אותו לישועה ולנס גלוי בזכות שיעשו מה שאמרנו. אמן. תודה רבה כבוד הרב. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. שתי שאלות שאני רוצה באמת להבהיר אותם. אחד, מה שקודם כל הרב אמר, הזמרים הפצולים וכל כל הדברים הלא טובים, אולי אפשר להגיד שזה גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה, מכיוון שזה רוב העם, זה כל העם. זה מאוד קשה, כאילו זה נכון למה שהרב אומר, אני לא אומר שזה לא נכון, אבל בשביל שכל העם מקבל דבר כזה, במיוחד שיש רדיו כשר וכל חי, כל ברמה, כל הערוצים האלה שהם משמיעים את השירים האלה, אז אולי זה בכל זאת שאין הציבור, גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. אז בוא נדבר ככה, גזרה שאין ציבור יכול לעמוד בה זה גזרה שחכמים גוזרים, הם שוקלים אם יעמדו הציבור או לא יעמדו הציבור. פה מדובר לא בגזרות אלא באיסורים. איסורים אין רשות לאף אחד בשום דור להתיר אותם. איסור של עריות אי אפשר להתיר. איסורים שהגמרא מביאה אי אפשר להתיר. ביטול תורה זה גם גזרה שקשה לעמוד בה, נכון? אז מה, נתיר ביטול תורה? כי יש לנו סמכות להתיר ביטול תורה? לשון הרע זה גזרה שקשה, רובם בלשון הרע, נכון? אז מה, אפשר להתיר לשון הרע? אי אפשר, זה לא שייך לגזרה שיכול. דבר שני, כל קהילות פז, ולא רק מי שנמצא בקהילות פז, לא שומעים מוזיקה בכלל, בכלל. חוץ מהמועדים וחוץ מחתונה שמותר להשמיע בזמרים כשרים שלא מופיעים בהופעות מעורבות או אחרות שאסרו חכמים. אז זאת אומרת, זה לא אני אמרתי שאסור, זה התורה אמרה והגמרא אמרה, ו-25 גדולי תורה חתמו על זה, כולל הרב עובדיה יוסף, הרב שלום כהן ואחרים, שהם חתמו על זה. ולמרות זאת לא שומרים על זה. אומרים שמאמינים לחכמים, אומרים ששומעים לחכמים, אבל במה שמתאים להם, איך זה יכול להיות? אז זאת אומרת, זה לא תלוי, זה פרצה, זה רפורמה. רפורמה, אתה מבין? זה לא דבר שתורה התירה והיא לא תתיר לעולם. עשאוני בניך ככינור. שרים גם פסוקים, אסור לשיר פסוקים.
ושרים פסוקים. הרב בן ציון אבא שאול כותב בספר של אור לציון, אסור, פסק הלכה. אז זה לא, אני מדבר איתך עכשיו על ספרדים, כן, אתה ספרדי. זאת אומרת, הדברים מעוגנים בהלכה, אבל עוברים על ההלכות יום יום. אסור לשמוע כלי זמר, גזרת החורבן, ואנשים שומעים. אנשים כבר לא שומעים, בני ישיבות לא שומעים רק את מה שמותר היה פעם נגיד, שומעים גם שירים של חילונים, שומעים משה פרץ, שומעים כל מיני שמות כאלה, מזמינים אותם לסליחות עם רבנים, דיסקו סליחות, אתה מבין? אז מה מדברים איתי כאילו זה קשה גזרה שלו להביא את ציון גולן שיש לו על הראש תהילים וקעקוע שישיר בסליחות? אייל גולן, סליחה, אייל גולן, נזמין אותו, אתה מבין, פושע כזה חי עם גויות, עושה דברים איומים ונוראים, הוא יגיד סליחות עם רבנים? אז מה מדברים איתי על גזרות? זה פשע. הבן אדם נכנס עם התהילים לשירותים על הראש, לא אכפת לאף אחד, גדול המחטיאו מן הורגו. מזמינים אנשים שהם בבחינת רוצח על פי ההלכה, ומקבלים אותם עם כל הכבוד ומחיאות כפיים ותמין לחיצות ידיים, כאילו מה, הבבא סאלי הגיע? וזהו, זה נהיה נפוץ ופרוץ ונגמר. כשאני דיברתי בהתחלה לפני שנים זה עוד היה עוד עדין קצת, היום זה כבר נפרץ לגמרי, לגמרי. היום יש רפים, רפים שבאים, יש מוזיקות של המשוגעים הכי גדולים בעולם, הופעות של הכי מפגרים עם עשן ולפזר זה וזה, זה שייך לגויים, לא ליהודים. נגמר, אין פה יהדות בכלל. זה לא מצוות אנשים מלומדה, זה פושעים. וזה רק תחום אחד שאני מדבר איתך, כן? אם נעמוד על דבר דבר, תראה שאין פה חרדים בכלל. הכל ידרדר. ואתה קורא רדיו כשר. מה רדיו כשר? מדברים שם לשון הרע, מוציאים דיבה. הרב עדני פעם דיבר נגד. הרב יצחק יוסף יצא נגד. על כל בעורמה. וכל פעם מישהו רב אחר יוצא נגד. כשלא עושים את רצונם יוצאים נגד. כשמדברים בעד ש"ס אומרים שהם בסדר. מה הולך פה? זה מה כשר פה? תגיד לי מה כשר. אבל גם שם יש זיכוי רבים. זיכוי רבים? ודאי. אתה יודע, היה אחד שקראו לו ברג. הוא היה מפיץ את הזוהר הקדוש בכל בית יהודי, עושה על זה כסף, וקראו לזה זיכוי רבים. הוא אפילו שכנע את מדונה ללמוד זוהר. אז הוא גם מזכה רבים. הוא מזכה אפילו את הפרוצים והפרוצות. זיכוי רבים. מה, אתה חושב שכל מי שאומר משהו בשם השם, הוא מזכה את הרבים? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא לא רצה שגחזי יגיד את נפלאות אלישע, אז הוא עשה מופת והביא את האישה והבן שחיה אלישע, הטיס אותם מקצה העולם בשביל שהוא לא יגיד, הוא בפה שלו הרשע, שלא יגיד את הנס שעשה אלישע, הוא הטיס אותם. אתה שומע? הקדוש ברוך הוא לא מוכן שרשע יגיד את שמו. ויאמר לרשע, מה לך לספר חוקיי, בתיסה וריתי על אפיך? סתם את הפה שלך ואל תגיד שום דבר תורה בשמי. מה, הרבה אנשים יוצאים, שומעים ביום שישי את הרב מוצפי. אתה יכול לשמוע, אז מה? ותשובות ו... אתה יכול למצוא, פעם אמר לי רב חשוב, אפשר למצוא בשמים גם בחירייה.
יש נשים שזורקות בשמים שלא מתאים להם. אם תחפש בחירייה תמצא גם בשמים. לך חפש שם, תביא לי אשתך למתנה ליום הולדת. רציתי לשאול את הרב עוד שאלה שמאוד מציקה לך. כן, אני שומע את הרב הרבה מאוד, מאוד מאוד, אפילו לפני 25 שנה, אני זוכר את הרב. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל לקבל שכר ועונש, ובאנו לעולם בשביל לעשות מצוות ולהילחם נגד היצר הרע והכל. עם כל זה, כתוב שבעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יהרוג את היצר הרע, ימית את היצר הרע. כתוב גם שבילה המוות לנצח. וכתוב את כל הדברים האלה, אם ככה, למה הקדוש ברוך הוא כביכול ברא את העולם, אם בסופו של דבר אין יצר הרע, אין כלום, אז לכאורה כל העולם הזה קם מהיסוד שלו בשביל היצר הרע, בשביל להתמודד אותו. אבל אם הוא לא יהיה, אז מה שווה העולם? יפה. תודה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא אותנו בדמותו כצלמו, בצלם אלוקים. אנחנו היחידים בעלי בחירה. בשביל שיהיה לנו בחירה אז צריך להיות שני צדדים נוגדים, אחרת אין בחירה. אם יש רק ברירה אחת אי אפשר לעשות אחרת. אז חייב להיות יצר טוב ויש יצר רע. אחד אומר תקיים את התורה, שני אומר לא ככה, תעשה ככה. זה המטרה. אדם הראשון, אם לא היה נכשל, היה מביא את העולם לתיקונו. ובאותו יום, העולם היה מגיע לתיקונו. אדם הראשון קלקל, ובשביל זה התארך התיקון 6,000 שנה, שביליונים, ביליונים בני אדם, כל אחד יש לו תפקיד לתקן חלקיק של אדם הראשון, כמו שכתוב, שאברהם תיקן חלק באדם הראשון, יצחק תיקן חלק, יעקב תיקן חלק, ודוד המלך עתיד להשלים את התיקון. אדם זה אדם, דוד ומשיח. אדם, למה הוא תרם 70 שנה לדוד? בגלל שהוא קלקל, אז הוא נתן 70 שנה לדוד בשביל שיתקן את מה שהוא פגם. ודוד עוד לא השלים הכל, ומי שיצא ממנו מלך המשיח הוא יתקן את הכל. אז כל זמן שהעולם לא הגיע לתיקונו, ולכן אתה אומר בעלינו לשבח לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל רשעי הארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכלה כל ברך תשמע כל לשון וכו' וכו'. אז ביום ההוא יהיה שם אחד ושמו אחד, ואז יתגדל ויתקדש שמי רבה. יתקיים הפסוק, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. רק אז יבוא התיקון, יצר הרע כבר יהיה מיותר, לא צריך אותו כבר, ואז הקדוש ברוך הוא ישחט אותו בגלל שהוא עבד עלינו, הוא הפך עבירות למצוות. זה השם לא ביקש ממנו, הוא אמר לו תגיד להם תעשו עבירה, אבל אל תגיד להם מעבירה שזה מצווה. וזה נקרא צובע, כמו שכתוב בשבת, שצובע חייב. הוא צבע לנו עבירות כאילו הן מצוות. יש הרבה אנשים מדברים לשון הרע כאילו זה מצווה, עושים מחלוקות כאילו זה מצווה. הרבה מצוות הוא צובע, הבנת? אבל הן עבירות. לכן הקדוש ברוך הוא שוחטו, חד גדיה, חד גדיה, ובסוף בשחט לשוחט. בסדר? תהיה בריא. תודה רבה. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שזכינו היום שרבי יוני יצחק גדול הדור. בלי הקדמות, יאללה, לעניין. קודם כל, השאלה שלי, היום מתגלגל לפני איזה מסמך, ראינו שהרבנות הראשית, המחלקה שמתעסקת בנישואים... לא בטוח שזה נכון, הלאה.
טוב, אז קודם כל רציתי להגיד איזה נקודה שאנחנו נמצאים בה, וגם חלק זה קשור לשיעור שהרב מסר, שדיבר על פנחס בן עזר, כל הקנאה שהייתה לו לשם, וגם כן הסביר את העניין של רבנו יונה בעניין של התשובה. אז רציתי לומר שהרב ברוך השם הוא בחינת הצדיק של האמת, שאצלו זה בחינת אני בירור האמת, שאני זה אני השם אלוקיכם, ובירור האמת זה ביחד גימטריה יוצא 925. ולמה אני אומר את העניין הזה? כי הרב הוא מוסר את האמת לעם ישראל, להצילם ולמשוך אותם מהצרה שנמצאים בה, כיוון שאם אדם נפל לאיזה בור וזורק לאיזה עזרה וזעקה שיצילו אותו, אז בא איזה יהודי קשה וזורק לו חבל הצלה ומושך אותו מבחינת משיח. אז מפה רואים שהרב זה גם כן מבחינת המשיח שיגאל בעזרת השם את עם ישראל, והרמז לזה גם כן הרי ידוע שאנחנו עכשיו נמצאים בשלושת השבועות וחרב הבית בעוונותינו הרבים בגלל צנעת חינם, שיש צדיק של אמת ובאים וחושבים חס ושלום לכל מיני מחשבות שווא לבוא ולעקור את התורה ולקרוא מודעות על הפעם ועל חמתם. ברוך השם מתקיים השיעור של היום, מחיאות כפיים גדולות לרב שמחקק את רגליו. שהרב מחטט את רגליו, וזה בחינת זאת השם שזה יעשה שלום בעולמות העליונים, ויהיה קיים הפסוק דומה ברחמה בירושלים, שזה גם גימטריה 925. ואני רוצה כדי להיות שותף בעניין להגדיל תורה ולהעביר, לתרום 925 שקלים לארגון להפצת יהדות של שופר, שזה גימטריה הרב אמנון יצחק המשיח. בעזרת השם תזכה לשנים רבות טובות ונעימות, ואם אפשר ברכה בעזרת השם תזכה לעלות מעלה מעלה להשפיע שפע טובה וברכה בעולם. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. לאור הדברים הנפלאים שכבוד הרב אמר, דברי תורה, יש לנו פה אישה יקרה בעלת תשובה שרוצה למחות במה שקרה פה באופקים לפני חודש בערך, וגם הביאה לקידוש שם שמיים שני מסכים גדולים לשבור בשביל לבער את העבודה זרה. כן. טוב, בבקשה. בבקשה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. כל הקהל, תודה על הרשות שנתת לי. אני קצת מתרגשת. אני קודם כל רוצה להודות לבורא עולם על האומץ שהוא נתן לי לעשות את הצעד הזה. אני לא האמנתי שאני אזכה, שאני מסוגלת לשבור את הטלוויזיות שהייתי מכורה לדבר הזה, ורק אחרי שעשיתי את זה הבנתי כמה זה קל. תודה לרב שמחזק שהכל יכול, שזה לא בשמיים מי שהכל יכול, אם בן אדם רוצה. להודות לשליחים הנאמנים, ליוכבד ושמחה שבאו איתי וחזקו אותי. אני רוצה ברשות הרב לנצל את המעמד הזה שבו זוכים לקידוש שם שמיים, שבו כבוד הרב זוכה לקדוש שם שמיים. אני קצת מתרגשת. אני רוצה למחות בעוקרי התורה ששליחי ש"ס שהשתרחו לבטל הרצאה לפני שבועיים, על הפעם וחמתם השם הוכיח להם שלא רק שרוצים לשמוע אותם פה, אלא כבוד הרב זוכה לקדש שם שמיים, להבדיל מעוקרי תורה שמחללים שם שמיים, מבטלים תורה מישראל, מונעים דברי תורה, מונעים מצוות שעל פי החפץ חיים זכותו תגן עלינו, כל מילה שקולה כי תרג מצוות, ולפי הזוהר כל עוד ששווה לתרג מצוות, תעשו אתם חשבון כמה מצוות נמנע מכל ביטול הרצאה שלו, של כבוד הרב. לא לדבר על המעשים דומים משנת 2013 שאתם רודפים אותו, כמה תורה ביטלתם. ברשות הרב אני אצטט קטע קטן מספרו של רבנו יונה שערי תשובה, שהם בעצם כת שונא השם. עניין שונא השם נמצא לפעמים גם באנשים שהם עושים המצווה ונזהרים מכל עבירה במעשה ולשון, ואם נפשם רעה ובקרב ליבם יקשה להם כאשר חבריהם עוסקים בתורה וירא ביניהם ביוד בני אדם עובדים את השם, ואם מלפניו כאשר תאמר על האיש אשר לא יחפוץ שיכבדו בני אדם את המלך ויעבדו, כי הוא שונא את המלך. כל שכן הם הוציאו מחשבתם אל הפועל שהם מוציאים
שהם מניעים, סליחה, באלף, מניעים את לב האדם מעסק התורה ומן המצוות. הם שונאי השם. כבוד הרב אמנון יצחק הוא שבנה את מפלגת ש"ס, 10,000 בעלי תשובה, שעליו מעיד הרב יצחק וקנין, חבר הכנסת, שמספר לרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שכבוד הרב אמנון יצחק, הוא הביא את 10,000 הראשונים. ועד היום הם רק רודפים אותו וסך הכל נלחמים נגד השם. לרב אכפת מהעם, הוא מציל נפשות מגיהנום, הוא הציל אותי ועוד מיליונים כמוני, הוא מבאר שחת, מציל אנשים מחיסונים, מציל בגופם ובנפשם, מוסר נפש לעזור לכל יהודי ויהודי. אני מציעה לכל מי שתומך בדרכם זו של ש"ס לבדוק את כל מה שאני אומרת, יוטיוב מלא בהקלטות והוכחות לכך. חבל שתתעבו מהשמיים, אדם שאין לו יראת שמיים כל תורתו הולכת לסתרא אחרא. האמנתם בלעז נגד הרב אמנון יצחק בלי לבדוק. לסיכום, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום, גמר מעשה השם מחליט. אתם חשבתם שלא תתקיים פה הרצאה, וכמו שעיניכם רואות השם החליט שכן תתקיים, ככל שענו אותו כן יפרוץ וכן יפרוץ, פן יפרוץ וכן יפרוץ. תודה. כן, שבירת אתם בלוויזיות. מה? אני אשבור או? לא, לא, פה אשבור במקומך. אפשר ברכה לפני הרב? כן. אני רוצה שזכות השבירת, הקידוש השם הזה, ברכה לבת שלי שממש היה לה קשה שלקחתי את הטלוויזיה מהבית. היא בכתה ב... שם? ימית בת יעל. ימית בת יעל, תחזור בתשובה שלמה ותזכה לזיווג הגון מהרה. אמן. ורפואה לאמא שלי סול בת סעדה. תודה. מה השם? סול בת סעדה. סול בת סעדה. רפואה. השם יזכה אותה לרפואה שלמה בתוך שער חולי עמו ישראל. אמן, אמן, תודה. בכבוד. חזק וברוך. חזק וברוך. יש גם שני פלאפונים, הבנתי, כן? יש גם פלאפונים? איפה השני פלאפונים? תן לו. היי, שלום כבוד הרב. שלום. קודם כל רציתי להגיד לך תודה רבה שהחזרת אותי בתשובה. ברוך השם, נכנסתי לישיבה, עזבתי את החיים החילוניים, לומד גמרא, לומד משנה, ברוך השם, ועכשיו אני רוצה להתנתק לגמרי מהחילוניות, וברוך השם לשבור את הטלפון. בבקשה. וביערת הרע מקרבך. בבקשה. איך? חזק, חזק, קדימה. וברת הרע מקרבך. טוב מאוד, טוב מאוד. דבר. כבוד הרב. שלום. אני לא יודע כמה אנשים שמכירים אותך. אתה בשבילי, קודם כל שמי פנחס, לא פנחס בן אלעזר, אלא אין כמוך להחזיר בתשובה שלמה, ואני מתפלל יום יום שתצליח בעזרת השם להביא את כולם לעולם הבא. אמן. תהיה בריא. שלום כבוד הרב. שלום. אני מחזק את דבריך ויש לי כמה שאלות. שאלה ראשונה, במה זכאים אומות העולם שהם כאילו עלו על הקורונה ועל כל השקר ועושים הפגנות ולא התחסנו רק 3% ופה 50% סליחה. אז במה הם זכאים שאנחנו לא כאילו? אני אגיד לך, יש חרון אף של הקדוש ברוך הוא כנגד ישראל, אנחנו קרובים לקץ, הוא ממתין לנו 2,000 שנה, ואנחנו במקום לעשות אהבת חינם מרבים שנאת חינם. אנחנו עוזבים את התורה כמו שהסברתי בהרצאה, ליסטים כבשוע, זה המצב. לכן אתה רואה אסונות בקנה מידה שלא היינו רגילים. 45 יהודים יקרים נדרסו על ידי חבריהם במירון,
זה מראה שהחרדים דורכים אחד על השני. עכשיו במיאמי יש למעלה מ-100 הרוגים וביניהם עשרות חרדים. עוד פעם, גם בחוץ לארץ מראים לנו. מעבר לזה הגזרות עכשיו של הממשלת הזדון השנייה שתביא גזרות נוספות וחדשות. כל זה חוץ מהדיפ סטייט. עכשיו, כיוון שאנשים לא מקשיבים ולא שומעים ולא חוקרים ולא בודקים כמו שאמרנו, אלא הולכים בדרך הסלולה שדרכו בה אחרים מבלי לבדוק, אז פירושו של דבר במקרה הטוב עושים מצוות אנשים מלומדה, ועל זה אמר השם, הנני אפלי אפלה ופלה. זאת אומרת, הוא ייתן מכות על מכות אם אנחנו יראים את השם, אבל כמצוות אנשים מלומדה. אפילו אם תקיים את כל התרי"ג מצוות, אבל רק תעשה את זה מלומדה, לא בדקדוק, לא בכוונה, לא עם ה-17 עיקרים לקיום מצווה לשמה, זה התוצאות. ובגלל שהזמן דוחק ואנחנו קרובים ופעמי גאולה כבר נשמעים ורואים את כל הסימנים כבר התקיימו, מה שכתוב במסכת סוטה, אז הקדוש ברוך הוא מאיץ בנו לפקוח עיניים. וכתוב שבסוף תהיה עת צרה ליעקב, דווקא ליעקב, וממנה יבשע. כשנצעק לשם ונבין סוף סוף שכל מה שאמרנו נכון, אז יכולה לבוא הגאולה. אבל כל זמן שמבטלים את זה במחי יד אחד, אז אנחנו המיועדים לקבל את המכות רחמנא ליצלן. לכן בתחילת השקורונה תראה שאמרתי שכשזה התחיל רק בסין, אמרתי זה הזהרה לישראל. אמרתי אך תראי אותי תקחי מוסר, אני נותן מכה לגויים שתזהרו, תדעו שאני מתקרב אליכם. קודם אני נותן בחוטאים שבהם כדי שתבינו. כמו אבא שמכה בשולחן עם חגורה ליד הילד במקום לפגוע לו בגוף, להשמיע לו את הצליל, מה יקרה אם זה יפגע לך בגוף? אבל לא רוצים לשמוע, לא רוצים להשכיל. כולם חכמים, כולם נבונים, כולם יודעים את התורה ועושים מה שרוצים. אז זה ההתעוררות שהשם מעורר אותנו. אפשר שאלה אחרונה? כן. באחת הרצאות הקודמות שלך שמעתי שיש עניין לראות את הרב פיזית, לא בזום ולא במסכים, נכון? יש עניין לראות, וההלכה אומרת שאדם שהולך לשמוע תורה זה חשוב שיראה את פני הרב. והיו עיניך רואות את מוריך. רבי אמר שהוא ראה את רבי מאיר מאחוריו, אז הוא היה יותר חריף מהאחרים. אז זאת אומרת, כל בן אדם צריך לדעת שיש עניין להסתכל דווקא בפנים ולא בזום ולא במחשבים וכו'. כן. אז למה שיש את המסכים האלה? למי שלא רואה מרחוק. כי לי לפחות זה נלחמתי עם עצמי להסתכל בך ולא במסכים. אז היית יושב שורה ראשונה. באמת. טוב, תודה רבה. אז לפעם הבאה, לפעם הבאה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, זה עובד. הרב דיבר על החיסונים. חיסולים. חיסולים. אבל שמעתי שהרב קניבסקי מאשר את הדבר הזה. הוא עשה 3 חיסונים? אני לא יודע, הוא לא עשה חיסונים והוא יושב בלי מסכה. אם הוא יעשה 3 חיסונים, תעשה 7. אבל אם ינקי בינתיים מעביר את כל המידע והכל... זה מה שפרסמו, אני לא יודע. אני אומר לך, מה, אני לא עונה לך, עניתי ברור. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. הרכבת הקלה, הידועה שתצא מבת ים לפתח תקווה. התחנה הראשונה נמצאת ממול הבית שלי בבת ים. לא פעם ראיתי אותם עובדים ביום שישי, אחרי שאני מסיים קידוש, קצת מתי שם עם הילדים, הסינים עובדים. מה הדין? מותר להשתמש בה או אסור להשתמש בה? שהיא תפעל. תראה, יש מי שפסקו שכל המקומות שמחללים שבת, נגיד עסקים, תחנות דלק,
גן חיות התנ"כי בירושלים והכל, לא ללכת לשם ולא לתת יד לעוברי עבירה. אבל אני לא יודע אם גם הכבישים שאנחנו נוסעים בהם, אם הם לא נעשו בשבת. שמעתי על זה נידונים, שמעתי. אז יש כל מיני דברים שאנחנו באמת, אם אדם יכול למנע בגלל זה, הנה מה טוב ומנעים. אם נישט ברירה, שצריכים לסוע בכביש, אין ברירה, אתה לא יכול ללכת בצד ולהגיע מפה לטבריה מהצד. אין לך ברירה. אז במקום שאין ברירה, אז זה לא נקרא שאתה מחזק ידי עוברי עבירה וכו' וכו', נותן להם לגיטימציה וכו', נהנה ממעשה שבת וכו'. כן, שמעתי האמת גם שהרב הראשי של האשכנזי של ירושלים בזמנו הורה על הרכבת הקלה שם לא לנסוע בה. אמרתי. ככה אמרו לי. טוב, שאלה הבאה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני רוצה קודם כל ראשית להודות לרב שמעון רחמים, שליטה, ולרבי יוחאי כהן, שליטה, על זה שעזרו לי בשלום הבית, וברוך השם חיזקו אותי, במיוחד רבי יוחאי. אני רוצה לעשות בעזרת השם היום, לשבור את הפלאפון התמי הרי, ולחזור בתשובה של אמא. עד לפני שבוע הייתי כולי מתלבש מותגים, כל מיני בגדים, השם ירחם, וברוך השם זכיתי לחזור בתשובה, ורבי יוחאי עוזר לי באמת עם המידות ולשבור את כל התאוות. איזה מידות? של הגודל? איך? של הגודל? של הנפש? ואני קצת מתרגש, ובעזרת השם אני באמת רוצה להבהיר את הרע מקרבי, עובר את הרע מקרבך, ובעזרת השם אני רוצה עוד איזה משהו לגבי הסיגריות. אני כבר 15 שנה מעשן, ובעזרת השם אני רוצה שהרב יחזק אותי וגם את הסיגריות להעיף. השם יציל אותך מהעישון שמחלה את הריאות, ותהיה בריא עולם, ותביא את הפלאפון ונכסח אותו. השתבח שם אולי. איפה הפטיש? מה קרה? לא, זה לא נשבר כל כך מהר. יש? טוב, אתה רוצה לשבור, לקיים אם ביערת? כן. אין לך פה משהו? הלך להביא. טוב, תן לו עוד שאלה בינתיים. מה שכחת? חשובה, תן לו, חשובה. הרב בזמנו, בזמן תקופת הזמרים הפסולים, דיבר על פסל שנעשה מהשברים של הדיסקים. מה איתו? פסל? כן. פסל? אפשר לעשות פסל? לא, הרב אמר שנעשה ממנו מהדיסקים של המזמרים הפסולים. מה? אנדרטה, אנדרטה, איוע. אנדרטה. אנדרטה, עצם זה שזה אני אחרת, זה כבר אנדרטה. אז זה הכל. איפה הפטיש? הנה, בוא, בוא. בוא. ערב טוב, כבוד הרב. Just a minute, אוקיי? בסדר. תגיד, תגיד, הרי אני מקיים מצוות וביערת הרע מקרבך. פח! כבוד הרב, מי שבעבר קילל, פגע במישהו, היכה, או כל מיני דברים של בן אדם לחברו, איך יעשה את זה תשובה אם הוא לא מוצא את האנשים האלה? צריך לנסות לאתר אותם, ואם לא, אז יבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא עד שיזמין לו אותם, אבל יתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יזמין אותם. ודברים של גניבת דעת גם כן? תודה רבה. ערב טוב מאוד הרב. ערב טוב. אני מתרגש מאוד, לא קצת. אני כבר שומע את הרב 30 שנה. ואני לא יודע למה, הרבה פעמים רציתי לבוא לדבר עם הרב, להגיד תודה. ולמה קיבלתי את האומץ לדבר עכשיו. אני רוצה לספר על הרב, לא למשוך הרבה זמן, אבל כמה סיפורים שקרו לי עם הרב בזכות הרב. אני עובד בחברה,
אני עובד בחברה, בוא נגיד, שלפני 3 שנים, קנו אותה במיליארד דולר, קש, חברה שמתעסקת בטכנולוגיית לייזר, ולפני 3 שנים בערך, זו חברה גלובלית שפרוסה בכל העולם, ובנו לנו חדר מיוחד, חדר נקי, שהעלות שלו שווה מיליונים, שאנחנו עושים בזה מוצרי לייזר מאוד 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 יקרים, מאוד רגישים, שעולים עשרות אלפי דולרים. והמטרה הייתה לפתוח את המפעל, את החדר נקי בארץ, לסגור את החדר נקי בארצות הברית. ושלחו צוות שילמד מהאמריקאים, שהמפעל הזה בארצות הברית קיים כבר כמה שנים, שהוא מייצר את המוצרים האלה, כדי שילמד מהם את הטכנולוגיה, כדי שנוכל לבנות אותה בארץ. ושלחו צוותים והם למדו, והגיעו לארץ, והתחלנו ללמוד מהם את הטכנולוגיה, ולהעביר את הטכנולוגיה עלינו וללמוד. ונוצר מצב שבארצות הברית כל מה שהם עושים, שום דבר לא עובד אצלהם, הכל מתקלקל. הם לא מבינים איך יכול להיות שאצלנו כל מה שאנחנו עושים עובד. כל מה שאנחנו למדנו מהם, אצלהם, הם לא מבינים איך התהליך שלהם, הם עושים מוצר אחד, 10 נהרסים להם, אחד עובד להם, ואצלנו הכל עובד. והם שלחו צוותים, והנעלה, שמדבר איתך שאת החברה שקנו מאיתנו, שקנו אותנו בארץ, רק במיליארד דולר, אז זו חברה ששווה מיליארדים בכל העולם, חברה ששווה 5,000 עובדים בכל העולם. חברה הכי גדולה בלייזרים. של בכל התחומים. והם שלחו צוותים של מנהלים מארצות הברית לבוא לארץ עם המנהלים שלנו אלינו לפס יצור של המוצרים כדי ללמוד מה אנחנו עושים שאצלנו זה עובד ואצלהם זה לא עובד. נו. ובאה משלחת של 4 מנהלים בכירים מארצות הברית עם המנהלים שלנו ובאים אלינו ומנסים לחקור אחד אחד מה קומבו, לראות את התהליך, להסתכל, לבוא אלינו, לראות איך אנחנו עובדים ומה אנחנו עושים, ורואים שזה בדיוק אותו דבר אחד לאחד, כי למדנו מהם, שום דבר לא יכול להיות שאנחנו עושים משהו שונה מהם, והם באים לראות, אולי יש איזו המצאה שהמצאנו איזו טכנולוגיה, וכלום, כלום, כלום, ואני יושב בצד, והם באים ליד חבר שלי, שהוא עובד לידי, והוא לא בבחור עם כיפה. והם שואלים אותו, יש עוד משהו, יש עוד משהו, 8 מנהלים. ואומר להם, אין שום דבר, אמרתי לכם, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. הדבר היחיד שאולי לא אמרתי לכם, זה תפילה. לפני שאנחנו עושים כל מוצר, אנחנו מתפללים. אז המנהל שלה, מה? כן, אנחנו מתפללים. אנחנו אומרים, בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם הוא ברחמה ועלינו ירוויח. ואומרים, אתה לא מאמין, תשאל את תומר, אותי, הוא לימד אותנו את זה, הוא אמר לנו את זה, ואנחנו עושים את זה, ומאז שום דבר לא מתקלקל לנו. לא, לא צוחק איתך הרב, ובאמת, והוא אומר, אתה לא מאמין, שאל אותו, כאילו, הוא מסתכל עליי, ואני אומר, כן, ואז עכשיו הוא נמצא פה עם המנהלים, האמריקאים, ומה הוא יגיד להם, כאילו, מה, הם מתפללים לבורא עולם? אולי, כאילו, זה הייתה התשובה. התשובה היחידה הייתה, ההבדל היחיד זה שאנחנו מתפללים. שאומרים, אני למדתי ממך כל פעם להגיד את המשפט הזה, ואני במשך שנים אומר אותו, אני... אז כמה מניות יש לי בחברה? לך, אין לך מושג כמה מניות, כבוד הרב. עכשיו רוצה לשמוע עוד סיפור, עוד כמה מניות. אז תמיד קורה לי, תמיד אתה שומר עליי, כבר 30 שנה, שאני הולך איתך, אתה תמיד, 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 שאני מקשיב לך, כמו שאתה אומר, אתה כבר יותר מ-10 שנים אומר, לא משנה לבן אדם שבא ואומר, תקבל עליך שעתיים ללמוד בתעני דיבור, לא משנה מה, בן אדם שגוסס, בן אדם שנמצא באיזה מצב, זה, ואתה בא ואומר, זה לא אני, זה לא שאני איזה קדוש, בזכות הברכה שלי, זה בזכות הקבלה, בזכות התשובה, ואתה היום בשיעור של התשובה, וזה סגירת מעגל שאני בא להודות לך, על ה-30 שנה מגיל 13 שאני שומע אותך, ואני הולך בדרך שלך, והיה לי מאוד קשה לוותר על בשר, על לא לאכול בשר, שאני מאוד אוהב לאכול בשר, ואני לא אוכל בשר בגלל שאני לא אוהב בשר, אני לא אוכל בשר בגלל שאני הקשבתי לך, בן אדם שחוזר בתשובה, שהיה הולך למסעדות בעולם, חפש לאכול אוכל טעים. ואני מקשיב לך, ואני רק מרוויח מזה. ואני יכול עוד סיפור קטן, ואני רוצה להגיד לך תודה. עוד סיפור קטן. הייתי פה לפני 34 יום, זה הסיום, הדף היומי,
של מסכת יומא. ישבתי פה, ביקשתי ללמוד פה, היה פה ערב. קיבלתי על עצמי באותו יום, לא יודע למה, לעשות תשובה, לקבל על עצמי ילד, שמעתי שאפשר לזכות בזכות שאפשר להחזיק ילד בתלמוד תורה. תינוק שנמצא בתלמוד תורה, ובאתי פה לפקידה וביקשתי ממנה אם אני יכול לקבל על עצמי את הזכות הזאת, לקבל, להחזיק ילד בתלמוד תורה של קהילות פז. ואמרו לי מה הסכום, והתחייבתי לשנה, ולא עבר 5 דקות, הפקידה התקשרה אליי ואמרה לי שהרב ברך אותך. הרב, אני מבטיח לך, עוד לא שילמתי על זה, קיבלתי פי 10. קיבלתי פי 10, אני ואשתי, לא רק אני לא צוחק, אני אומר לך את האמת הרב, קיבלתי פי 10, אני עוד לא שילמתי על זה, קיבלתי פי 10 בכסף, יותר ממה שאני נתתי. ויש לי קבלות על זה, אני לא אומר סתם, אם זה היה, אני באמת. ואני רוצה להגיד לך תודה, ואני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך, אני רוצה להגיד לך שאתה מחזק אותי, ובזכותך אני מצליח לעבור את כל הקשיים שיש היום בעולם, ואני מאמין לכל מה שאתה אומר. מעריך אותך מאוד, ואני רוצה להגיד לך תודה ולהודות לבורא עולם ששלחתי אותך, ואני מאוד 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 אוהב אותך. תודה, תודה, תודה. אני רוצה ברכה, רב, אם אני יכול לקבל ברכה. השם יזכה אותך לפתוח חברה בעצמך ולפרנס את כל היהודים. אמן. שלום, השאלה שלי זה על הצדקה. אני מאוד אוהבת בעלי חיים, ואני גם אוהבת לתרום, ואני תמיד בין לעזור לבן אדם ולחיה, אני תמיד בוחרת חיה. אז אני לא יודעת, זה, האם זה נחשב, האם זה קשה, איך, מה כבוד הרב חושב על זה? תראי, גם אנחנו בעלי חיים, וצריך לעזור לבעלי חיים הגדולים שהולכים על 2. ובעזרת השם, הנה, אמר לך יהודי שאפשר להחזיק ילד בתלמוד תורה, כל התורה שהוא לומד, תעמוד לזכותך. כלב, אם תחזיקי אותו, יכול להגיד לך רק הפ, הפ, הפ. זה הכל. אפילו תודה הוא לא יודע להגיד. ובן אדם יכול להועיל לך גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. תשקיעי בבני האדם על 2, טוב? בהצלחה. אפשר עוד שאלה בבקשה? עוד שאלה בבקשה. זה עכשיו מאוד מפורסם, זה יוגה, מדיטציות, האם זה כשר, האם זה מותר, האם זה נורא בריא לגוף, זה ברור, הכל, אבל איך... זה בא מעבודה זרה, זה דברים שטויות, לא להתעסק בזה ולא כלום, מותר לעשות ספורט, אבל לא ששייך למזרח הרחוק וכל הקשקושים שהגיעו משם. יש בזה כוונות אחרות, וזה משפיע על הנפש של הבן אדם לא טוב. תודה רבה. טוב, כבוד הרב, רציתי לשאול אם להתגייס או לא. זה תלוי בך, אתה רוצה להתגייס או לא רוצה? לא יודע אם זה נכון. אם זה נכון, נכון יותר לשבת בישיבה וללמוד ולבנות העתיד הרוחני שלך, כי משם תגיע לגן עדן. מהגיוס אני לא יודע לאן תגיע. זה נכון או לא נכון להתגייס? עניתי, מבחינה... זה תלוי בך. השאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה להחזיק נשק? להרגיש חייל? או שאתה רוצה להיות חייל בצבאו של הקדוש ברוך הוא? מה אתה רוצה? של הקדוש ברוך הוא, ברוך הוא. נו, אז אם כך, אז מה השאלה? תהיה בריא. יש לי עוד שאלה. כן. אתה מדבר הרבה על הנושא של פגם הברית, זרע לבטלה. אני לא דיברתי הרבה על זה, יש לי 2-3 קטעים ב-45 שנה. אז יכול להיות זה רב אחר. בדיוק, רב אחר. אבל סביר להניח שגם אתה מדבר על זה. סביר שאני יודע את הנושא, כן. אוקיי. אז... לגבי שפיכת זרע לבטלה, כן. יש לזה ביסוס מהתנך עצמו שזה כתוב ששפיכת זרע לבטלה? כן, יש בתנך, יש פסוקים. אוקיי. שמדברים על זה שאדם שעושה את זה הוא שופך דמים. אתה יכול להזכיר לי פסוקים? אני יכול להוציא לך את זה, כן, דרך המחשב. אוקיי. שחמו תחת העצים, יש פסוק כזה בנביא, כן.
עוד שאלה אחרונה, סליחה שאני, עוד שאלה אחרונה. יש הרבה, אנחנו נמצאים, כולם יודעים שאנחנו נמצאים בזמנים של ביאת המשיח, יש הרבה קונספירציות. למה קונספירציות? בכל יום הוא יכול לבוא. יש הרבה תיאוריות. לא תיאוריות, כל יום. שמי המשיח, מי זה, מי זה. עזוב אותו מי הוא, מה אכפת לנו מי הוא, אכפת לנו שהוא יבוא. עכשיו כל יום... צריכים לדעת מי הוא בשביל שלקבל אותו, לא? לא, אל תדאג, יבוא אליהו לפני שלושה ימים ויגיד מי הוא. אתה לא צריך לדאוג, הוא יבוא. אני לא צריך להיות מוכן. אתה צריך להיות מוכן, ברור, ברור. ברור שאתה צריך להיות מוכן, מה זה קשור אבל מי הוא? מה זה אכפת לך מי הוא? אתה צריך להיות מוכן. אתה יודע, פעם אחת אמרתי למישהו שעוד שלושה חודשים הוא מגיע. הוא התחיל לבכות. שאלתי אותו, למה אתה בוכה? אתה צריך לשמוח, הוא בא, לא? אז הוא אומר לי, לא, אני עוד לא מוכן. אז אמרתי לו, אתה שומע? תקשיב. אמרתי לו, אתה עוד שלושה חודשים פוחד להיפגש עם המשיח כי אתה לא מוכן. ואתה לא לוקח בחשבון שאתה יכול למות היום ולהיפגש עם הקדוש ברוך הוא. אתה שומע? כן. זהו, אז אתה צריך להיות מוכן מכל הסיבות. יש לי שאלה בשם חבר גם, שהוא מידי השם, נוצרי. שהוא שואל, הוא שואל כביכול, איפה הגופה, הגופה של יהושע? אתה יכול לענות לי על זה? על השם? יש קבר יהושע בן נון. כן, אבל אין גופה. למה? הוא פתח בפנים? תודה רבה על השאלות. כן, תן לגברת פה. תודה, כבוד הרב. וככה, נשלחתי לשאול בקרב האנשים שאנחנו מזכים אותם דרך הסרטונים של הרב, נשלחתי ככה. אחד, ראינו שהרב היה בצרפת לפני שלושה שבועות. האם הרב נבדק כדי לנסוע? זה השאלה? כן, השאלה, האם הרב נבדק, האם היה בידוד? אני טסתי על כנפי נשרים והגעתי. שאלה הבאה. לגבי הטמבלוויזיה והאינטרנט וכל הדברים האלה, אז השתבח שמולד, אנחנו לא עם הטמבלוויזיות, אבל יש לנו עדיין אינטרנט, יש קבוצות הרבים בוואטסאפ. אנחנו מאוד רוצים להתפטר מזה סופית. אנשים שרוצים להתפטר מזה אבל בכל זאת רוצים להמשיך לעקוב אחרי הרב, רוצים לזכות את הרבים, הרבה אנשים יש להם מכשירים שלא מקבלים, איך עושים? יש שמיעה, שופר קול, אפשר לשמוע בטלפון. שמיעת, איך? שופר קול, מספר טלפון. שופר קול, זה מספר טלפון, כן, נכון, אוקיי, שופר קול. ושם הכל הווירוס טבעי והכל גם מופיע שם הרב? הכל שם. ברגע שיהיה הפסקות חשמל וכל מה שאנחנו יודעים שאמור להיות הרב, נתארגן עם גנרטור. איך נהיה בתקשורת עם הרב? על כנפי נשרים. אוקיי, שערי הגאולה, הרב אברהם ברוך אומר את הדברים שהרב אומר ומזהיר ומדבר הרבה על הגאולה. מהרב לצערנו אנחנו לא שומעים הרבה על הגאולה. רצינו לדעת אם אפשר להסתמך על הדברים של הרב אברהם, הרב דניאל אסור וכל הפמלה של ערוץ הגאולה. אפשר להסתמך רק על הנביאים, מה שכתבו. תודה רבה כבוד הרב, אשר כוח. שלום כבוד הרב. שלום. הגעתי לפה עם אחי הבכור ואימא שלי מאלת, לראות אותך, אני עוקב אחריך כבר חודש ואחרי הרב דוב ברקוביץ'. וזיכית אותי בידע שהיה חסר לי, הייתי חילוני גמור עד לפני חודש ואני מתחזק ואני רוצה בעזרת השם, תודה רבה, אני רוצה לחזק את כל המשפחה שלי בעזרת השם ואת כל מי שאני מכיר. ויש לי פה את העובדות הכי חזקות, אמא שלי הייתה חולת קורונה והיא בריאה ושלמה, ואחותי גם. נכון, שקרונה. שפעת רגילה. אני רק רוצה להוכיח לכל מי שעדיין יש לו ספק ש... ותודה רבה כבוד הרב. רציתי לדעת מה אני יכול לעשות, אבא שלי התחסן כבר חיסון שני, מה אני יכול לעשות בשבילו? סורמין, סורמין, מחטה אורן. אני יכול להתפלל, לעשות משהו ל... גם להתפלל וגם לתת לו ויטמינים, ויטמין D, C, אבץ, מגנזיום. הוא קצת נגד... אם יש איברמקטין, אם יש היידרוקסיכלורוקווין, אבל קשה להשיג את הדברים כי הם מעלימים את זה.
אם אני אתפלל לקדוש ברוך הוא כל יום זה יעזור? יהי רצון שיועיל. תוכל, אמן. ואם אפשר תלית, כבוד הרב. תלית, בבקשה, איפה תליתות? אני לא רואה תליתות. די, כבר טוב, רגע. כבר. מה יש? לא לשלוח את הילדים אם רוצים חיסונים. לומדים בבית כמו בתמון. שאלה? כמו שהסברת באחד השיעורים שלך בווירוס טבעי, שיש אפשרות לשלוט לאנשים על המחשבות. נכון, שולטים כבר. ואם כך, אז איפה זכות הבחירה של האדם? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו זכות בחירה. נכון. והם משתלטים לנו על המוח. נכון, איפה זכות הבחירה של אדם שהחליט מישהו לרצוח אותו? זה לא קשור, לגב, בן אדם השני גם יש זכות בחירה להתנכל לך, לפגוע בך, להתערב בחייך, לאסור אותך, להזיק אותך, להזריק לך, וכן הלאה. לך יש את הבחירה שלהתגונן מפני זה, יש אפשרויות גם להתגונן. נגד קרינה ונגד שליטה ונגד זה. איך אפשר? תסלק מהבית את כל המחשבים, לא יראו אותך. תסלק את הפלאפון ממך, אז לא יוכלו לאכן אותך. אל תשתמש ברכב עם מחשב, אז לא ידעו איפה אתה, וכן הלאה. אל תלך ברחוב, אתה מן עם פנים חשופות, תלך כמו בסין, עם מטריה, אז לא יוכלו לצלם את הפנים שלך, וכן הלאה. יש כל מיני תרגילי התחמקות גם כן. יש לך את הבחירה לעשות כך או לעשות כך. זה לא כזה פשוט, אבל לא בפועל... לא, שום דבר לא פשוט. בעולם הזה הכל מסובך. הכל מורכב. כן. אנחנו כבר בתקופה של בערך שנה וחצי עם כל הטירולול הזה, כן. עם השקרים האלה. ויש בעיה של פרנסה, זהו, הכסף מתחיל להאזל. מה עושים מחר בבוקר? מחפשים עבודות כמו שצריך, ובסדר, אנשים... לא מצליח, בלי חיסון כבוד הרב, אני... אבל אף אחד לא מת בינתיים בשנה וחצי. לא מדבר על זה. אז אני מסביר. אני רתח, כבוד הרב. היום לא מקבלים אותי לשום מקום בלי בדיקה ובלי זריקה. בסדר, יש כאלה שעכשיו אומרים שרק לא מחוסנים מתקבלים לעבודה. יש גם כאלה שהם בדיוק בהפוך. רק לא מחוסנים. תגיד לי מהם, אני רץ מחר להתחיל את זה. יש חנויות עכשיו שעושות, רק לא מחוסנים נכנסים. הלוואי. לברך אותי שנמצא במקום פרנסה כזה. אז העם הזה הולך להתחלק למחוסנים ולא מחוסנים על ידי הבנטיזם. הבנת? זה המטרה שלהם. ובעזרת השם כתוב שרבים יתבררו ויתלבנו ויצורפו לעת קץ, והמשכילים יבינו והם יהיו מעטים. האנשים עם השכל יהיו מעטים, כל השאר אטומים, סתומים, חתומים, בלומים. שנה הבאה זה שנה קרובה, בעזרת השם שתבוא עלינו בטובה, שנת שמיטה. No. ואומרים שבתקופה הזאת זה זמן טוב לגילוי משיח. אם זה נדחה לנו, זה אומר עוד 8 שנים עד שיגיע משיח. כל יום אנחנו ראוי... אנחנו נשרוד את זה, כבוד הרב, אתה עוד 8 שנים אם... מתוק, כל יום ראוי לביאת משיח. נכון. אתה יכול לצפות לו, ואתה חייב לצפות לו, אבל צריך להיות גם מוכן. עם שמיטה, לפני שמיטה, אחרי שמיטה, לא מעניין אותנו, צריך להיות מוכנים שבכל יום יבוא. תודה רבה, כבוד הרב, אני אשמח אם תברך אותי. תזכה לעלות בתורה ויראת שמיים, ללכת בדרך האמת, לחזור בתשובה ולנצל מהשקר. תודה רבה רבה. ידע שהאמת חשובה לרב. לא שומעים אותך רגע. האמת כל כך חשובה לרב, אנחנו יודעים את זה, אבל השאלה אם הרב לא מפחד להגיד את האמת ככה ליד כולם, וכאילו בפורום, הרי הרב אמר שלפני כל מי שאומר את האמת, נשיאים וכל מיני אנשים שאמרו את האמת, אלימו אותם. 45 שנה אני אומר את האמת, יצאתי נגד הציונות, נגד המדינה, נגד מי לא, ולא פחדתי, כי אני מאמין שיש בורא לעולם שקובע כמה זמן אדם צריך לחיות וכמה לא. אלה לא האמינו כנראה, הם האמינו בעצמם. אני מאמין בקדוש ברוך הוא, מתי שהוא רוצה אותי אצלו אני מוכן ומזומן. ושאלה שנייה, מי שעשה כן. חיסון מה? אני באבל על אבא שלי, עוד לא נגמר ה-30 יום, לפני שבועיים אבא שלי נפטר. השאלה אם מותר לי להיות פה שיש פה את כל המוזיקה והשמחה הזאת.
זה שמחה של מצווה, אתה לא מתכוון לשמוח, נכון? אתה באת לשמוע דברי תורה? באתי לשמוע דברי תורה, אבל אני רואה שיש פה שמחה וכאלה. השאלה היא... נגמר השמחה עכשיו, די, עכשיו אנחנו שואלים שאלות ותשובות. כן, מי רוצה לשאול? כן, הרב, יש שאלה. כן. אני שואל, יש כמה שרוצים אולי לשאול את השאלה הזאת, אחד ביקשה ממני במיוחד לשאול את זה. יש בחור מאוד יקר בגיל 18 שנרצח לפני חודש. קוראים לו נתנאל, נתנאל בן מאיה. ורצו מהרב לשאול, השאלה היא שאלה ככה בפשטות, למה קרה דבר כזה? למה קורה דבר כזה בחור בגיל 18? אני שואל בשם אותה אחת שביקשה לשאול את זה, קרובת משפחה שלו, שמאוד קשה לעניין הזה, וכמו שלכולם זה קשה. שאלות מהסוג הזה אי אפשר להשיב. זאת אומרת, לקלוע לסערה אי אפשר להגיד בדיוק למה. אם היו נביאים בדורנו, היו יכולים להגיד. אבל אין. אבל מה שברור, זה שאם בן אדם לא שמר תורה ומצוות, אם אדם לא שמר תורה ומצוות, אז מגיל 13 הוא מתחייב במצוות. ואם הוא עבר עבירות חמורות, אז יכול להיות שחס ושלום, יקרה לו אסון. אבל כתוב שאין עונשים עד גיל 20. אז זאת אומרת, יש פה חשבון גם קודם. שמר שבת והלך עם כיפה. אז אני אומר, ואם אדם נפטר לפני 20 שאין עונשים מן השמיים, אז זאת אומרת שזה אפשרי שזה בסיבה קודמת להיותו כאן, דהיינו מגלגול קודם. מה החשבון ולמה, מה עשה בגלגול קודם או לא, אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו יודעים שיש משנה שאומרת, על דעתיו תתפוך וסוף מטיפייך יתופון. כתוב שהלל הזקן הלך פעם על הנהר וראה גולגולת. אז הוא אמר לה, על שרצח תרצחי וסוף רוצחייך שירצחו. זה לא מחייב למקרה זה, אבל זה סוג דבר שמתגלגל בעולם בסיבות כאלה ואחרות, כיוון שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. מה שאדם עשה, עושים לו. אבל כיוון שהוא לא עשה את זה, נגיד עכשיו, הוא לא רצח מישהו והוא נרצח, אז זה יכול להיות רק על גלגול קודם. ואם בזה מסתיים התיקון, אז הוא חזר לשורשו בעולם העליון, ובזה הוא סיים את התיקון. כל זה אנחנו אומרים מסברה על פי המידות הידועות של מידה כנגד מידה. ועל פי הכלל שעד גיל 20 לא עונשים. אבל אין אנחנו מכוונים לנשמה הזאת במיוחד, כי אין אנחנו מכירים ואין אנו יודעים. תודה רבה. כן, שאלה. יש קוקו להוריד? איפה הקוקו שרוצים להוריד? איפה הקוקו שרוצים להוריד? יש שם הקוקו? יאללה, בוא מתוק, בוא, בוא. בוא, בוא, חמוד, בוא. תן לו לדבר. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, אתה רוצה להוריד את הקוקו? לא, אין לי קוקו, יש לי קרחת, כבוד הרב. כבוד הרב, יש לי חבר כאן שיש לו שאלה לקדוש ברוך הוא, שבמידה ויקבל תשובה מספקת, הוא מוכן להוריד את הקוקו ולשים ציצית. Let's go! ערב טוב. היי, ערב טוב. קצת מתרגש, סליחה. שכנעת אותי לגבי עניין של שלא הגיוני שהכל צירוף מקרים. אני זוכר איזו הרצאה שראיתי באינטרנט שאמרת שלא הגיוני שהכל סימטרי בעולם והעין תצא פה ופה ופה. יפה, בית ברבור, יפה. כן, זה נחרט אצלי בראש, אבל עדיין קשה לי להעמיד במשהו שמכוון. זאת אומרת, ההתחלה עצמה מאוד מאוד... לא נשמעת לי הגיוני. מה לא הגיוני? מה היה לפני? מה היה לפני מה? לפני השם. לפני השם לא היה אף אחד. אוקיי. הקדוש ברוך הוא המציאות היחידה בבריאה. והוא הממציא את כולם. והוא לא יכול להיות נמצא על ידי מי שקדם לו, כי אם הוא היה נמצא על ידי מי שקדם לו, הוא היה גם כן נברא.
לכן מוכרח שהוא היה המציאות הקיימת, הנצחית, הבלעדית. והוא החליט לברוא ברואים. הברואים הם חולפים, הם מוגבלים, וגופם מתפורר ונשמתם חוזרת למקורה. ואת הכל הוא תכנן בצורה כזאת שהוא נתן גם ספר הוראות, והתגלה באותו מעמד לאחר ששחרר את היהודים ממצרים אחרי 10 מכות מהמעצמה העליונה שהייתה אז מצרים. לא רק הם ראו ופגשו והרגישו את נחת זרועו, מה שנקרא, אלא כל העולם כולו שמעו עמים ירגזון, חיל אחז, יושבי פלשת, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם ממטה ופחן, בקע להם את הים, האכיל אותם את המן 40 שנה מן השמיים, נתן להם מים מסלע, חפה אותם בענני כבוד, הלך לפניהם בענן, השרה שכינתו במשכן, הכניס אותם לארץ וכבשו 31 מלכים, הכל בהבטחות כתובות ובמאמר לנביא משה רבנו. אין תכנון מתוכנן מראש כזה, והבטחות עד הסוף, כמו שאנחנו פה, שהכל כתוב מראש מה יהיה, ואין מי שיכול לשנות. אז זאת אומרת, רק כוח שהוא פרוס על פני כל ההיסטוריה העולמית יכול לומר מראש לאלפי שנים קדימה מה יהיה. אז הוא צריך לחיות ולהתקיים ולשלוט בכל מה שיש בעולם, שלא יוכל לעשות הפך מתוכניתו. זה שום ברור לא יכול, כי הוא מוגבל בשנים. אז צריך להיות מי שנמצא במשך כל השנים. הבנת? נשמע הגיוני. אין ברירה, לכן צריך להוריד את הקוקו. בכבוד. תן לו מוזיקה. בינתיים ישון. מה, עוד שאלה? מה עכשיו? אמרנו קוקו וציצית, מה שכחנו? ציצית אני מוכן. בוא, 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 בוא. איפה מחיאות הכפיים, איפה? הופ, הופ, הופ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו וקיימנו והגענו לזמן הזה. מאמין ואין לנו על מי להישען,
אלא אל אבינו, אבינו שבשמיים. אפשר לשאול? מי זה? כן. ערב טוב. ערב טוב. יש לי כמה שאלות, אני אשתדל לתקתק את זה. זה בסדר לפגוש את איפרגן ואורן זריף וכל אלה? לא. בשביל סגולות? לא. שאלה הבאה. תכף, רגע, מותק, רגע. כן. כן, שאל. תקתק אמרת. שואלים פה גם לגבי נתנאל הכהן. מה אתה אומר? לא. גם. תשמע, אני אתן לך דוגמה אישית. אני הגעתי עם סבתא שלי לאורן זריף, והוא בתוך 15 שניות, מכף רגל ועד ראש, הוא אמר לי בדיוק איפה כואב לה, מה הבעיות, וזה משהו ש... היינו עמומים. זה באמת, זה דבר שראינו אישית. השאלה, אם בסדר, הוא נותן הכוונה וזה. אין 100% כמו שאומרים. אבל זה בסדר. אני מכיר אותו מאותו בישיבה, הוא היה פעם בחור ישיבה, ולפני שהוא החליט לעשות את מה שהוא עושה היום, הוא שאל אותי. ואמרתי לו, אל תעשה, אל תאבד את העולם הבא שלך. והוא לא רצה לשמוע לי, והלך לכיוון הזה. והיום הוא מראה, תמין כל מיני דברים, מצטלם עם כמה חכמים, ואומר שהחכמים האלה אומרים שהוא בעצם בעל כוחות. אף אחד מהם לא אומר שהוא בעל כוחות. ותמונה אפשר לקבל אצל כל צדיק וצדיק, נכנסים מצטלמים, ועל זה אתה יכול להסביר מה שאתה רוצה. שאלה הבאה, בספר נביאים נאמר כמה פעמים, בימים מהם אין מלך בישראל. היום גם אין מלך, אז מה זה... מה קורה היום שאין מלך? נתתי את העצה. איש הישר בעיניו יעשה. שהעם יעשה תשובה, זה הדבר החשוב. כן, שאלה נוספת. הרב פורוש הלך לעולמו שבוע שעבר, ואומרי שהוא ידע מה לגבי ילדי תימן החטופים. אני ראיתי גם סרטונים שלכם שקיצצו להם את הפאות וכל זה. שממש יראו שבאמת התעללו בהם. אומרים שזה גנות, זה אצל השב"כ, זה ספר אצל השב"כ או משהו כזה. ולמה הוא לא מסר את נפשו, הוא אדם חרדי היה. למה הוא לא מסר את נפשו והוא היה מקורב לציונים וכל זה, והיה צריך לומר את זה. למה הוא שתק עד היום הפטירה שלו? אני לא יודע מה אמרו. ומי אמר למי, לא עקבתי אחרי מפעלותיו, לכן אני לא יכול לדבר בשמו. הרבה אנשים שידעו פחדו, ומי שדיברו, אתה יודע מה היה בסופם. טוב, אני קראתי את ספר הזוהר עם פירוש הסולם, וגרסתי מה שנקרא, אז הוא מדבר שם על נבואות גוג ומגוג, ו... תכלס, הוא נותן שם תאריך לגוג ומגוג, באלף השישי, ביום השישי, אתה בטח ראית את זה. שיפתחו שערי החוכמה. כן, בחודש השישי, ביום השישי, זה בתמוז. כן, כן, כן. עכשיו, זה יוצא כמעט מדויק, אבל לגבי תמוז הקרוב. עכשיו, התאריך העברי זה קצת... אני לא ראיתי תמוז הקרוב, אבל אנחנו קרובים. טוב, יש גם תיאור של נשיא איראן שהוא נשיא פרס, רשום שם שהוא יפיל את חומות ותיקן ובסופו של דבר הוא ינצח במלחמה והוא ימלוך שנה. זה נכון? זאת אומרת... עתידים המוסלמים לשלוט בעולם ובישראל 9 חודשים, כבר אמרנו את זה מזמן, כעת יולדה. כן, והחפץ חיים הוא אומר שהמלחמה הקרובה תהיה פי 10 מהמלחמה הקודמת, מלחמת העולם השנייה, זה נכון? זאת אומרת לא זה... פי 10, אבל תהיה קשה מכולם. זה הרבה יותר מפי 10. בשואה היה רצח של 54 מיליון. בגוג ומגוג 4,000 מיליון. כן. מה השלכות לגבי זה שהוא ישלוט פה שנה? מה, איך אנחנו נהיה...
משועבדים לו משהו, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים אם זה לא בדיוק, אבל האסלאם, מכל מקום אנחנו נעשה את שלנו, ובוא ניתן לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו. תאמין לי שהוא יודע לעשות זה טוב מאוד, רק שלא ניתן סיבה ליצר הרע שיצליח להפריע לנו להחזיר את עם ישראל בתשובה. ההצלה היחידה שלנו, אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. כל מי שמעכב ומתעכב מזה, פשוט מונע טובה מישראל וגורם רעה לישראל. כל יהודי חייב ומחויב לשוב ולהשיב כמה שיותר מהר, כי אין זמן. עת צרה ליעקב וממנה יבשע, רק בזכות התשובה. ואני עוד פעם מציע ליהודים בחוץ לארץ, לאור האנטישמיות שגוברת בכל יום, וכמו שנשמע מחדש בכל יום, לעלות כמה שיותר מהר לארץ. כן. וקראתי בספר מים לועז במדרשים שאומרים שהכופרים, סליחה, הכופים נוצרו מהאדם, עונש ממגדל בבל. נכון, המדרש אומר שבוני המגדל חלקם נענשו והפכו להיות קופים. כן, אז הקופים הם מהאדם ולא הפוך. ולא הפוך, בדיוק. חזק וברוך. ושאלה אחרונה. כן, טקטוק אחרון. כן, בן 30 אני ועדיין רווק, ואני רוצה ברכה. אני לא רוצה להתחתן במקלט. אז בוא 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 עוד מעט. בוא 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 לבמה שיראו אותך, אולי יחטפו אותך. בוא. היה. יחזרו בתשובה ואסתר בת ברנו. חזרה בתשובה מהרה, אמן. בבקשה, כך. זה יותר טוב, אמצנו. תזכה לזיווג הגון מהרה השנה. תן לו לדבר. שלום כבוד הרב. תראה, יש לי שאלה. כשכהנים עולים לקברי צדיקים, יש מקומות שיש כניסה לכהנים ויש מקומות שאסור. ויש רבנים שאומרים שלקברי צדיקים כאילו מותר להיכנס, זה לא כמו בית קברות רגיל. שאלה אם מותר להיכנס. כהנים לא נכנסים. לשום בית גברות. לא. גם לקברי צדיקים. תודה רבה. תהיה בריא. רציתי לשאול את הרב, למה הוא לא מדבר על העניין של פגם הברית? דברים שבצניעות אנחנו משתדלים לא לדבר בפרהסיה. וטל עם הפלטה, שבאחי שמח, הוא אמר לי למשור לך תודה רבה ושהוא אוהב אותך. תודה רבה, תהיה בריא. רגע, וכבוד הרב, אם אתה יכול לברך את אחיין שלי, אליהו בן דנה, שבשרת השם נראה. אליהו בן דנה יזכה ל... ראייה טובה. ראייה טובה. אמן. כן. הרב, כתוב הגמרא בסוכה בנון בית עמוד א' שלעתיד הרבה מביא הקדוש ברוך הוא את העץ הרע, ושחטו בפני הצדיקים ובפני הרשעים. שאלת השאלה מדוע, כל תכלית בריאתו של העץ הרע זה שעשה רע. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, אז למה הוא שוחט אותו? הוא היה צריך להגיד את האמת בלי לצבוע אותה. הוא צובע את האמת, דהיינו את השקר, הוא צובע אותו בצורה כזאת, בצבעים שאנחנו נתפתה, והוא עושה יותר ממה שהוא צריך. על כן הקדוש ברוך הוא שוחטו, וזה רמוז בתוספות שם. ועוד שאלה, הרב הסביר בקלטות הראשונות שלו שהקדוש ברוך הוא כל יכול והוא מגביל את כולם. שאלת השאלה, כמה אמור לשאול את כבוד הרב, אם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אבן, שהוא בעצמו לא יכול להרים אותה. אם הוא יכול לברוא כזו אבן, אז הוא מוגבל מצד זה שהוא לא יכול להרים אותה. שאלה של אריסטו, לא אמרו לך לשאול, זה אנשים שלא יודעים את התשובה. אם היה להם אנציקלופדיה, היו יודעים. הקדוש ברוך הוא אינו מוגבל, והוא יכול להגביל את עצמו, וזה מראה על יכולתו ולא על מוגבלותו. עכשיו אם הרב יכול לברך אותי שיהיה לי הצלחה בלימודים. כל הזמן כמו נמלה. כן. השם יזכה אותך ללמוד בזריזות כמו נמלה. אמן. ועוד משהו שהכי הגדול שיהיה לו זיווג הגון. שם? יוסף חיים בן רחל. יוסף חיים בן רחל יזכה לזיווג הגון מהרה. ערב טוב הרב. ערב טוב. דבר ראשון, בתור הכרת הטוב אני צריך להגיד לרב תודה רבה. אני בא ממשפחה מאוד...
הכל קצת ולא יותר מדי, ולפני כמעט 10 שנים אבא שלי התחיל להביא לי קלטות, אף על פי שהוא לא מקפיד יותר מדי, הוא לא מניח תפילין, אבל הוא אוהב לשמוע את הרב, והוא נותן לי את הקלטות, והייתי שומע איזה משתוקק, הוא היה לוקח אותי איתו לעבודה, והייתי נשאר באוטו להקשיב לשמוע את הקלטות, והתקדמתי לאט לאט, ושש שנים האחרונות אני נמצא בישיבה, ודבר ראשון זה צריך להגיד לרב תודה רבה גדולה. תזכה למצוות ותעלה מעלה מעלה. אמן. הדבר השני, הרב התחיל שאנחנו צריכים להיות כמו נמלים, לעבוד כל הזמן, ואני מאז שנכנסתי לישיבה, אני מנסה את זה כל הזמן, נכנסתי, אפילו לא סיימתי את התיכון, נכנסתי עם המון מרץ, והייתי לומד כל הזמן, כל הזמן. והרב אמר גם בהתחלה שההבדל בינינו לבין הראשונים זה שהם היו עובדים עבודות שאנחנו לא יכולים להגיע. מה הרב יכול להגיד? אני עובד שש שנים וממש חזק, ועדיין יש לי קשיים, ואני מדבר עם אברכים, אני נמצא בכולל עכשיו, שאברכים ברמות ממש גבוהות, ומדבר עם הראש כולל, ואנשים שמונחים בכל התורה, ואני צריך לעשות עשרות עשרות חזרות, ואין לי כוח, ואני לא מגיע לרמות שלהם שהם בצ'יק תופסים הכל. אז גם אם הרב אומר, למדתי, נראה לי שלמדתי מהנמלה וניציתי, אבל כמה כוח אני יכול להמשיך עם זה, זה קשה. שני סיפורים אני אספר לך, ואני מקווה שזה ייתן לך עדות בהמשך הדרך. אחד, תודה. יש הרב הגאון, הרב קניבסקי שליטה, שבילדותו הוא לא היה למדן גדול ולא היה מצליח בלימוד. אז הוא הלך פעם לאבא שלו, הסטייפלר, זכר צדיק, קדוש לברכה, ואמר לו, אבא, אני לומד, אבל אני לא מבין. ענה לו הסטייפלר, זכר צדיק וקדוש לברכה, לא צריך להבין, צריך ללמוד. עד עכשיו הוא לומד. והוא נהיה גאון שבעולם, שאין מקום שהוא לא מבין. למה? כי כשאתה שוקד ואתה מתמיד, ההצלחה זה רק מהשם. יגעת ומצאת, האמן. גם אחרי שיגעת זה מציאה בלבד. זה לא אם לומדים מבינים, לא. זה מציאה. הקדוש ברוך הוא רואה עד כמה אתה משתדל וככה זה יהיה. הזוהר הקדוש נותן משל לאדם שמחזר אחרי אישה, והוא בא עומד מעבר לחלון ומנגן כדי למשוך תשומת לב שהיא תצא. בשבוע ימים היא לא יוצאת, והוא מגביר את המוזיקה, ופתאום היא פותחת שלב אחד בטריס, והוא כל כך מתלהב, מביא טופים ומתחיל. ואז היא פותחת עוד טריס, מביא תזמורת ומתחיל, עד שהוא רואה אותה מלוא קומתה. ככה התורה, אם מחזרים אחריה, מחזרים ומחזרים ומחזרים, היא מסבירה פנים, אין דבר כזה שלא תבין. אבל זה ממש מביא חלישות הדעת שאני רואה כאלה שנכנסים ומי... לא עניינך, אתה מקבל פי כמה יותר מהם כי שכרך גדול, כפום צערה אגרה. נכון, שכרי אולי לעולם הבא גדול, אבל כרגע זה פחות מרד. לא צריך שום דבר. אני לא רואה שום... נמלה לא רואה כלום, היא רק סוחבת כל היום. היא רואה ארונות של מאכלים שהיא מכינה. 100%, מה זה עוזר? היא ישר יוצאת להביא עוד. אבל היא רואה, יש לה מרץ, היא רואה את סחורה שיוצא משהו. אבל למה? שם מה יעריך השם? אתה ודאי יעריך לך, יש לך נצח, תכין. אל תתבונן מה אתה עושה. פעם שאל אותי מישהו, תגיד לי, אתה לא לפעמים עומד ומסתכל, מה עשית ואתה מתפעל? אמרתי לו, אין לי זמן בשביל זה, מה שעשיתי כבר לא מעניין אותי, מה שלפניי אני מסתכל. הוא אומר, אני נגר, ואני לפעמים דופק בדלת אחרי 14 שנה, ואומר, שלום, אני הנגר, עשיתי לכם ארון, אפשר לראות אותו? ואז כשאני רואה אותו, עומד על מתכונתו, איזה חדוות יצירה יש לי. אין לך כזה דבר? אמרתי לו, לא מותק, אני עסוק מדי בשביל זה. צריך להסתכל קדימה. סיפור שני. היה ילד קטן, ששלחו אותו לתלמוד תורה, והוא לא הצליח בלימוד, לא הצליח. וההורים החליטו בלילה שאין מה לעשות איתו, הם ימסרו אותו לשוליה, לנגר, והוא יהיה לפחות יהודי ירא שמיים, אם לא תלמיד חכם, מה לעשות? לא כולם מצליחים. הוא שמע את זה, בכה, רץ לאבא, אמר לו, אבא אל תעשה לי את זה, תן לי עוד סיכוי, תן לי עוד סיכוי. אמר לו, אבל ניסינו מספר פעמים, אתה מנסה, אנחנו יודעים, אבל זה לא הולך עם 5 שנים, פו פו.
אם 5 שנים זה לא מצליח, אז פרשו של דבר אתה תהיה יהודי טוב וקשר. אמר לו, לא אבא, אני מבקש ממך עוד פעם, תן לי צ'אנס אחרון. נתן לו, התחיל ללמוד, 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 עלה וגדל וגדל ונהיה מן הגדולים בעלי השם, הלא הוא הנציב מוולוז'ין. לפני שהוא נפטר, הוא החזיק את הספרים שלו ובכה. שאלו אותו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני עומד להגיע לבית דין של מעלה. אם לא הייתי שומע את השיחה של ההורים ומחליט שאני ממשיך ללמוד, הייתי מגיע, היו שואלים אותי, אתה מכיר את הספרים האלה? והייתי אומר, מאיפה אני מכיר? אני נגר, אני לא יודע. היו אומרים, זה מה שאתה היית צריך להוציא לעולם. מה הייתי אומר? אתה תגיע אחרי 120 שנה, מי יודע איזה ספרים יראו לך? מי יודע איזה מעשים יראו לך? זה אתה היית צריך להיות. אם אתה מתייאש, ודאי שאתה לא תעשה מה שציפו ממך. לכל אדם יש קומה עליונה. כל בן אדם נתנו לו כוחות אדירים. יכולתי להשתמש בכישרונות שהשם חנן אותי לביזנס. תאמין לי, הייתי מסודר. אבל מה הייתי עושה? אולי מיליארדים. במה הייתי עושה איתם? הייתי אוכל יותר שניצלים ביום. הייתי נוסע על 2 מכוניות ביחד. מה הייתי עושה? יושן על 4 מיטות. מה הייתי עושה? אבל הקדוש ברוך הוא חנן אותי, שהבנתי את מה שמתחיל לקיצור שולחן ערוך, שאיתו התחלתי, שיוויתי השם לנגדי, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים הולכים לפני השם. וההמשך ידוע. אז זאת אומרת, לא הסתכלתי קדימה מה אני אהיה, לא עניין אותי מה אני אהיה, עניין אותי ללמוד וללמוד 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 בלי תוכנית, בלי תוכנית. עד שהגעתי למה שראיתי שאבות הקדושים עשו, ראיתי שצריכים לעשות, החלטתי לעשות. שמתי מטרה ואמרתי, אני יוצא לדרך. אתה חושב שזה היה קל? לא היה קל בכלל. אתם רואים היום את הסוף, אבל את ההתחלה מראה. הייתי נוסע לתת דרשות עם אופניים. אתה שומע? עם אופניים, חולצה קצרה, כיפה סרוגה, עם ג'ינס, נותן הרצאות ואנשים על העצים יושבים לשמוע. 9 שעות הייתי מתווכח. כל מה שאמרתי, מי אמר לך? מאיפה אתה מביא את זה? לא שמענו מאף אחד. מה אתה מבלבל את המוח? 9 שעות, מתפללים שחרית והולכים. מחר עוד פעם. כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. כל שבוע, כל שבוע, כל שבוע, כל שבוע, כל שבוע. מכיר, מכיר את זה. כל חודש, כל חודש, כל... 32 שנה, אתה חושב זה הולך ברגל? זה לא הולך ברגל. אבל צריך להיות עקשן ולא לוותר. אפשר לקבל ברכה מהרב שפעם הבא שמישהו ישאל הרב יוכל להגיד שיש לו 3 סיפורים? למה לא על העיני? מה שמך? עדיאל שמואל בן ציפורה. עדיאל שמואל בן ציפורה, שמזכה אותך להיות תלמיד חכם אמיתי, בעל מצוות וחסדים, כאחד הגדולים. אמן. תהיה מלא. תודה. כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול, למה אני מגמגמת? למה? זה תלוי בגלגול קודם שלך. כיוון שאת ילדה קטנה עוד, ואת לא חייבת במצוות, ואם זה קרה לך זה על גלגול קודם, העצה היא, שתשמרי על הפה מלדבר לשון הרע ומלשמוע לשון הרע. אם תצליחי לעמוד בזה במשך תקופה של שנה, בעזרת השם יתברך, תרפאי מהרה. שלום כבוד הרב. שלום, שלום. רק שאלה קטנה, פשוט אני לא מצליח ליישב את זה בראש. כבוד הרב אומר ש...
הניסיונות נועדו בשביל לרומם אותנו, שכך נזכה לעלות ולהתעלות מעלה-מעלה ועזרת השם על כולנו. נכון. עכשיו, למה בכל בוקר אני אומר, ואל תבין על ידי ניסיון? זה לא מסתדר לי. הרי אני אישית בכל אופן, כשאני אומר, אל תבין על ידי ניסיון, אני קורץ כזה לקדוש ברוך הוא, תביא אותי על ידי ניסיון. לא, אתה לא קורץ. לא, אני אסביר, הרב, אולי כנראה... הבנתי, אני קולט אותך. אחרת מה אנחנו שווים? אז הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה ניסיון? ככה. קולט אותך. כל המטרה היא לי... הבנתי, טוב. אל תביאני לידי ניסיון שאתה לא תעמוד בו. זאת אומרת, לא בגלל שאתה לא יכול לעמוד בו. בגלל שאתה לא עומד בו, כי אתה לא למדת מספיק מוסר לעמוד בניסיון. אתה לא הכנת את עצמך לעמוד בניסיונות. אז כל זמן שאתה עדיין לא מוכן לעמוד בניסיונות, אז אתה מבקש, אל תביא לי לידי ניסיון, כי אם אני אבוא לידי ניסיון כזה שאני לא אוכל לעמוד בו, אז אני אפול. אנחנו אמרנו שהקדוש ברוך הוא מביא אדם לניסיונות בשביל לרומם אותו. הוא מצידו עושה הקדוש ברוך הוא את הכל בשביל שיהיה לנו סיבה להתרומם. אני עולה על סולם, אז כל שלב הוא מעכב. כשאני דורך על המעכב, אני עולה בעצם. הקדוש ברוך הוא רוצה שכן נעמוד בניסיונות. אבל אנחנו, בגלל שאנחנו לא מוכנים, ואתה יודע שאתה לא מוכן טוב, אז אתה מבקש, אל תביאני לידי ניסיון, לידי ביזיון וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, מה שאני לא מסוגל, שהקדוש ברוך הוא לא ינסני. אי אפשר להיות בלי ניסיונות. אבל אנחנו מבקשים, כביכול, שהקדוש ברוך הוא יתחשב במצב זכור, כי עפר אנחנו. אז ריבונו של עולם, מצידנו אנחנו מבקשים ככה. תודה רבה. עוד איזה, אני חייב להיעזר בך, אין לנו זכות לראות אותך ככה כל יום. לגבי בין הזמנים, אנחנו בחורי ישיבות, רציתי לדעת, אני בכל אופן לקחתי לי ערימת ספרים מהישיבה, ואמרתי, אני רוצה לחטוף בין הזמנים הזה. אין זמן להתעלות יותר מבין הזמנים. יפה. ולכן אני יודע שבישיבה יש סדרים, אתה לא יכול להתקדם במהירות. בבית אף אחד לא אומר לי, שקום, אני יכול ללמוד כל היום. לא רק שאתה יכול ללמוד כל היום, אתה יכול ללמוד מה שאתה עדיין לא תגיע אם תלמד בסדרים. אמת, ואפילו יותר טוב ממה שאני לומד בישיבה. אמת. עכשיו אני רוצה לדעת, הרב, אם אני יכול לעזר בך איזו תשובה לגבי מה עדיף, הספק, או לקחת ספר אחד וללמוד אותו בעיון, להשתקע בו. מה עדיף, הספק בכל הדברים או דווקא עיון? השאלה כשאתה בישיבה, כמה אתה משקיע בזה וכמה בזה. אם אתה לומד בישיבה בעיון הרוב וקצת בקיאות, אז זה אתה עושה בלב הכי בישיבה עם תרציני. עכשיו, חומרים שאדם לא מספיק בכלל, או שינון שאדם לא מספיק, תקבע לך זמן לשינון קודם כל. כל מה שלמדת במשך כל הזמן, תשנן, תחזור ממש על הכל. תחזור על הכל. כי בלי לשנן אדם שוכח, זה לא נשאר לו ביד. הזמן מסוים תשקיע X זמן לשינון. עדיף לא זוכר מאשר לא יודע כלום. שמעת? לשנן. שתיים, לשנן זה אומר שאתה באמת רוצה לדעת. זה לא העיקר ללמוד, גמרתי, אני כותב על הקיר, הנה עוד מסכת, וזה גמר. בראש, יש לי יותר ידע. כן, אז בסדר, אז לכן גם לשנן, לא לאבד את הקיים שכבר עבדת ותרעת. ודבר נוסף, ללמוד דברים שאתה לא תגיע עליהם במשך השנה כשאתה לומד בסדרים. מוסר. להרחיב, כן? לא רק מוסר, מוסר זה שעה, אבל נגיד להרחיב, ידע, תנך, לדעת אתה מבין דברים שאתה לא מגיע, כן. נכון. או הלכות שאתה אף פעם לא מגיע אליהם אם אתה לא לומד אותם. יפה, לכן אמרתי בישיבה אני גם ככה יש לי גמרא ומשנה ברורה. הבית אני אקח את כל ההלכות שאף אחד לא מתעניין בהם. שרצים, כל מיני דברים של צניעות, שבישיבה אין לנו את זה. יפה מאוד. טוב, תודה רבה רב, יישר כוח. עם התנועות שלך יש לך סיכוי. תודה. תהיה בריא. כן. תשעה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול אותך כמה שאלות בנושא ההלכות. עוד מעט מתקרבים החגים. רציתי לדעת אם מותר בתקופת החגים לעבור מעיר לעיר במצב שאתה יכול ללכת. זאת אומרת, האם עצם ההליכה זה נחשבת מלאכה? אני יודע שגם בשבת בעיקרון אסור ללכת מעיר לעיר. יום טוב זה כמו שבת לעניין זה. Okay. שאלה נוספת, ידוע שחתן ביום חופתו הוא צם. כן. לפני החופה. רציתי לדעת את הסיבה לזה. צריך לחזור בתשובה, וזה נחשב תענית של תשובה בשביל שימחק את העוונות שלו. ונניח שהגבר הוא כבר דתי. אז מה? ואנחנו הדתיים לא צריכים לחזור בתשובה? לא, אז הוא כבר חזר בתשובה. אז אין לו בעיה. כל יום אנחנו צריכים לחזור בתשובה. ביום הזה כתוב, מצא אישה, מצא
מצא אישה מצא טוב. ויפק רצון מהשם, מתפוקקים עוונותיו באותו יום. אוקיי, ונניח שהחופה היא ביום טוב, נופלת. נו. אז עדיין צריך לצום באותו יום. יום טוב אין, לא מתחתנים ביום טוב. תודה רבה. ביתו בשבט או פורים נניח. בדרך כלל זה ביום שאיך קוראים לו אדם, אם זה תענית בשביל דבר כזה, אדם יכול לטענות. אוקיי, ושאלה אחרונה אם אפשר. רציתי לדעת אם יש איזשהו קשר רוחני בין בני זוג ואחר המוות, אחרי שהם עולים למעלה, מה קורה לגבר ואישה למעלה כביכול? יש קשר בין נשמות בעולם העליון. בין גבר לאישה, שהיו נשואים. שמעתי את השאלה ועניתי. טוב, תודה. תהיה בריא. תן לו. כבוד הרב, רציתי לשאול שאלה. כן, מה שאלתך? השם יתברך הוא טוב ומטיב, נכון? כן. עכשיו יש כאלה שלא זכו בעולם הזה להגיע כאילו למטרה שהשם שלח אותם. מה יהיה איתם בעולם הבא? מי שלא הצליח להשלים את המטרה שהוא בא והוא חיסר בעבודת השם, יצטרך לחזור בגלגול כאפשרות נוספת. ואם אין יותר גלגולים? מה? השם יתברך הוא טוב ומטיב, אז איך זה יכול להיות? הרמ"ק רבי משה קורדוברו אומר שעוד 40 שנה עד תחיית המתים יהיה גלגולים בספר אלימה. אז יש לך זמן, אתה יכול לתקן עוד. לא, לא מדבר על עצמי, נדבר בכללים ונגמר הגלגולים ובן אדם עניתי. לא זכה. הבנת או לא הבנת? לא, לא הבנתי. עד תחיית המתים יש זמן, זאת אומרת יבוא מלך המשיח ויהיו עוד 40 שנה עד שיהיה תחיית המתים, עדיין יהיה זמן של גלגולים. ואם נגמר הזמן ובן אדם לא זכה, אז מה יהיה איתו? הרי השם יתברך הוא טוב ומטיב. אין אפשרות שלא יסתיימו הגלגולים בתוך ה-40 שנה האלה אחרי שיתגלה מלך המשיח, ובפרט שכבר יבוטל היצר הרע. אני לא הבנתי את התשובה. תשמע אותה בשידור חוזר. בעזרת השם. תהיה בריא. כבוד הרב, ברוך השם, לא זכינו עוד לשמוע את הרב לגבי איזה עניין. אנחנו היינו רוצים לדעת שהרב ייתן חיזוק לגבי מעלת כמעט חצות ולימוד התורה בחצות לילה עד עמוד השחר. מעלות גדולות נכתבו בזוהר הקדוש ובספרים הקדושים למי שמשכים בשעות אלה, ומה לנו יותר מדוד המלך שהיה מקפיד בעניין זה. יש קונטרסים שלמים שמדברים בעניין זה, וזכיתי לפני 3 שנים לקום בשעה 3:30 בבוקר, או לא לקום, לחזור מההרצאה ולתת שיעור במשך 9 חודשים ב3:30 בבוקר בבית כנסת אליהו הנביא בבני ברק יום יום. ולמדנו שם את מדרש שוחר טוב של דוד המלך על תהילים. אני רוצה לבקש מהרב שיחזיר אותי בתשובה. ברכה. על העיני. בוא, תבוא לפה, בוא. בוא אליי. אתה רוצה שאני אחזיר אותך, בוא. מה השם שלך? יגאל בן עליזה. יגאל בן עליזה, השם יזכה אותך לשוב בתשובה שלמה מהרה. תמלא טופס חברותה, נסדר לך מישהו שילמד איתך ויקדם אותך בתשובה. ברוך השם, תעלה ותצליח. תן לי את העגיל, תן לי אותו.
אני צריך אותו לכתר תורה. אני שם בספר תורה. יש לי יעלום, אני צריך למכור ביעלום אחרי זה חליטה. איזה שווה? 5 שקל? אני אביא לך 5 שקל. 10 שקל? זה גם לא שווה שקל. אז תביא, עזוב אותך. זה יסגר אחור, יש לי יעלום, אני צריך למכור. הוא יסגר, אל תדאג. אני לא יכול לך למכור ביעלום. אבל תוריד אותו מהאוזן לפחות. אחר כך יסגר אחור. יסגר, מי צריך חורים? מה, אתה אישה? כי אני בן של מלך. לא תעזור לו, תעזור לו. יפה מאוד, אשריך, תשמור לכתר. חזק וברוך.